טוב, ערב טוב ומבורך. שלום לכולם. היום אנחנו הולכים לעסוק בנושא שכולנו מכירים, אבל בדברים שאנחנו נגיד בנושא הזה, הם פחות מוכרים, כי אנחנו נפתח פה כל מיני דברים שרבותינו לא דיברו עליהם. אנחנו נאלץ להגדיר מחדש כל מיני הגדרות שאנחנו מדקלמים, דברים שאנחנו מכירים בסוגיה הזו, אנחנו נראה שזה לא כזה פשוט, כמו שאנחנו ברגילים. אני יכול להגיד לכם שבסוגיה הזו, הייתה לי דעה מסוימת עד לפני כמה זמן, עד לפני כמה שנים, הייתה לי דעה מאוד מסוימת, בגלל שקראתי את כל השו"תים ואת כל ההלכות שכולנו קראנו, אבל אני יכול להגיד לכם שהיום אני לא חושב כמו שחשבתי פעם, אז אני מאמין שהשינוי שאני חושב, אולי אני אצליח לשכנע אתכם גם בעניין הזה. אז קודם כל, נושא השיעור זה חזרה בלי בשרה. לאו דווקא 10 שעונים, אלא 10 בכלל. אנחנו היום נדבר על הגדר של חז"ל. כלומר, כשחז"ל אמרו לעשות חזרה, מהם התנאים שחז"ל הצריכו כדי לעשות חזרה, ובאיזה אופנים הם יגידו לנו שלא לעשות חזרה. אז אנחנו ישר קופץ לנו, כמו שאנחנו מכירים, 10, 9, מניין מצומצם, כמה שעונים, אנחנו נצטרך לברר את זה בעצמנו. אז קודם כל אנחנו מתחילים ביסוד של בחזרה, זה מופיע בגמרא במסכת ראש השנה, הגמרא שם מביא מחלוקת בין חכמים לרבן גמליאל. למה יש חזרה בכלל? למה יש תקנה כזו שנקראת חזרה? למה צריך להתפלל פעמיים? זה נראה קצת מוזר. אז הגמרא אומרת, קודם כל מתחילים מהמשנה, כשם ששליח ציבור חייב, כך כל יחיד ויחיד חייב. רבן גמליאל אומר, שליח ציבור מוציא את הרבים ידי חובתם. תניא, אמרו לו לרבן גמליאל, לדבריך, למה ציבור מתפללים? כלומר, אם השליח ציבור מוציא את כולם ידי חובתם, אז בשביל מה צריכים כולם להתפלל לפני כן? אמר להם, כדי להסדיר שליח ציבור תפילתו. שמעת? השליח ציבור מתפלל בלחש, למה? ותקנו שגם כולם התפללו איתו בלחש, למה? כדי להתרגל לאמירת הברכות, כדי שבחזרה הוא לא ייתה. אז הוא יוכל להגיד את החזרה כמו שצריך, כלומר, לפי רבן גמליאל, החזרה היא התפילה העיקרית של השליח ציבור. יש גם אופציה בחזרה להוציא כל מיני אנשים אחרים, בסדר גמור. אבל עשו כזה כמו תפילת לחש לפני החזרה, כדי להכין את כולם לחזרה של השליח ציבור, או בעיקר שהשליח ציבור מתכונן. שזה מעניין, להפך מה שאנחנו חושבים. הוא מתכונן, ומי שמשעמם לו יכול בינתיים להתפלל בעצמו. נכון, או שאתה יכול לחכות לו. כן, בדיוק. בדיוק, נכון. אתה כלומר, הלחש בי התקנה יותר מאשר בחזרה. אמר להם, אוקיי, אז אמר להם רבן גמליאל, לדבריכם, למה שליח ציבור יורד לפני התיבה? אז למה עושים חזרה? אני הסברתי לכם למה יש חזרה, למה אתם אומרים? אמרו לו, כדי להוציא את מי שאינו בקיא. אמר להם, כשם שמוציא את שאינו בקיא, כך מוציא את הבקיא. כלומר, מחלוקת מעניינת מאוד. אנחנו נדלג על זה, כי המחלוקת הזאת היא נשארה באופן לא מוכרע. הרבה מאוד חכמים אומרים הלכה כרבן גמליאל, הרבה אומרים בהלכה כדת חכמים, ויש כל מיני מסורות, אם תראו שם בתוך הגמרא שמביאה כל מיני מסורות, חכם אחד הגיע מארץ ישראל, אומר ככה, חכם הגיע מארץ ישראל, זה אומר הפוך. היום אנחנו בסוגיה הזו, מרן לפחות, הוא פסק שהלכה כדת חכמים,
אבל הבאתי לכם בסוף את המסקנה של מרן, תראו שם, בגמרא שם היא מאוד מסובכת, היא לא כזאת קצרה. חכמים הם מודים לרבן גמליאל בתפילות של ראש השנה ויום הכיפורים. ששם אפשר להוציא גם את מי שבקיא. למה? בגלל שהתפילות הן ארוכות, אז גם הבקיא, הוא לא בקיא כל כך, הוא יכול שם, הוא יכול לטעות, ובגלל האורך של תפילת 18. לא תפילה אותו רק המוסף, שבאז יום הכיפורים שלי עובר הכוונה. זה רק המוסף או שזה גם שאר התפילות ראש שנה? לא, תפילות של ראש שנה. למרות ששם אתה צודק, באמת זו תפילה בקצרה, אבל כנראה בגלל שהיא מגיעה פעם ב', תפילות של הזרי גלים, אומרים אותם בהרבה יותר. אתה יצא אותם, אומרים פחות. נכון. בגלל שרבן גמליאל אומר, מוציא גם את הבקיא, זאת אומרת... גם אשתו יתפלל, גם אשתו יתפלל, אבל לא בא לו. לא בא לו להתפלל. לא יתפלל בלחש, והוא יודע... הוא לא בא לו להתפלל, הוא רוצה לא להתפלל, אין לו כוח. אז הוא אומר, אני סומך על השליח ציבור. הוא יתפלל, ואני עונה אמן, מצוין. לא רוצה. רבן גמליאל אומר, יש לך את האפשרות הזאת, אתה יכול לבחור. אתה יכול להתפלל בלחש, אתה יכול לסמוך על השליח ציבור. זה בגלל שבראש השנה ויום כיפור אומרים תפילת הלחש בקול רם? מה זה קשור? אז אולי שם הוא מוציא אותם בלחש כבר. לא מרגח. הוא מתחיל לדור בדור. זה בחשיבה מעניינת. לפני כן הם יודעים. הבאתי לכם פה את הרמב"ם בשו"ת שלו, זה לא השו"ת שלו, זה השו"ת שהכינו מהרמב"ם, שהוא ככה מסביר בצורה מאוד יפה את המחלוקת שלהם. אז הוא אומר, בכל מודים, רבן גמליאל וחכמים, שכל מי שמתפלל מן הציבור, בינו לבין עצמו בלחש, בצד ידי חובה. ולא יעלה על דעת איש דבר זולתו, כי מי ששאל אותו, אומר שאפשר להבין מרבן גמליאל, שמי שרוצה להתפלל בלחש, לא רשאי. כלומר, רבן גמליאל מחייב אותך לצאת וזה, הוא אומר לא, כל מי שרוצה, גם לפי רבן גמליאל, זה בסדר גמור. והכל מודים שכל מי שאינו מטיב להתפלל, אם שמע תפילת שליח ציבור וכיוון ליבו, יצא ידי חובתו. והכל מודים שתקנת תפילה בציבור וצורתה היא, שהכל יתפללו בלחש, ויחזור שליח ציבור ועל התפילה בקול רם. ועניין הפלוגתא שלהם הוא באיש אשר מטיב להתפלל, ובחר שלא יתפלל בינו לבין עצמו בלחש, אלא סומך על תפילת בשליח ציבור לבד, וישמענה ויענה אמן, ולא יקרא דבר בכלל, אף על פי שהוא מטיב לקרוא. והנה רבן גמליאל זה אומר שיצא ידי חובתו, לפי שהוא אומר, כשם ששליח ציבור חייב, הוא מוציא את מי שאינו בקיא, כך מוציא את הבקיא. ואחרים אומרים, אין שליח ציבור מוציא את מי שאינו בקיא. יפה. כן, אין שליח ציבור מוציא, אלא מי שאינו בקיא. נכון, יפה. אז זה כמו שאנחנו הסברנו. יפה, אז אנחנו היום, אמרנו שאנחנו היום פוסקים כדעת חכמים. שעיקר החזרה היא בשביל להוציא את מי שאינו בקיא. ולא מצאנו בחז"ל דוגמאות לכך שבחז"ל ביטלו את החזרה בכל מיני מקרים. גם לא מצאנו שהם החליטו, כן, בכוח שעושים חזרה. פשוט חז"ל לא דנו בכאלה אפשרויות. דיברו לגבי התקנה, וסתם ככה תפילה זה בעשרה, אבל לא דיברו לגבי בגדרים. פעם ראשונה שאנחנו מוצאים גדר מסוים, שמישהו מהראשונים מדבר לגבי אפשרות לשחק עם החזרה, זה פשוט הרמב"ם שהבאנו פה. יש בגאונים את הפתרון שמרן מביא בית נדמה לי שאף אחד לא עושה אותו, שכאילו שאם אין זמן, כן, נכון, לא. ואז רק 3 ראשונות. יש יותר בגאונים. נכון, נכון, אבל זה משהו שהוא זמן, כלומר זמן זה משהו שהוא טבעי, כלומר זה משהו שהוא ברור כזה. אנשים עושים חזרה בלילה גמור, זה כבר ברור.
היום אנשים כבר עושים לך חזרה בלילה גמור. לא, בסדר, נכון. נגיד למשל אצלי כאן בבית הכנסת, בתפילת מנחה, לפעמים נקלעים למצב שאין 10 אנשים, עדיין לא מגיעים 10, בגלל שהתפילה היא מאוד מוקדמת, בהרבה אנשים בעבודה. גם לא קטן? לא, קטן זה בשעת הדחק, אני בצרף קטן בשעת הדחק, אבל בסתם כך... 5 דקות לפני, אז... כן, אבל צריך לראות שזה קטן שיודע להתפלל, לא סתם קטן מוטל בהריסה, יש גם כזה מושג. אז אני אומר להם, אם החזרה, רואים שבחזרה תגלוש לאחרי השקיעה, עושים תפילה אחת. אם אפשר להספיק גם את החזרה עד השקיעה, מצוין. עכשיו, למרות שאנחנו מתפללים תפילת 18 אחרי השקיעה, נגיד, עכשיו אנחנו בין השמשות, תפילת 18 אנחנו נתפלל גם אחרי השקיעה. אז אנחנו סומכים על זה, רק לעניין בעיקר החיוב, אבל כיוון שהחזרה היא רק להוציא את מי שאינו בקיא, ופה בכולם בקיאים, אני לפחות ככה, אצלי כאן... אבל מנחה מתפללים בחזרה? מה? מנחה של יום חול. בקשר לשעה. מנחה מתפללים עם חזרה, זו שאלה טובה, נכון? באמת מנהג ספרד המקורי, שלא עושים חזרה בתפילת מנחה. מרן עצמו לא כל כך אוהב אותו, את המנהג הזה, אבל זה מנהג שמופיע בכל בני דורו של מרן, כל הדור של אחרי, שהיו מה שנקרא בלעדים בגירוש ספרד, וכבר נהיו בעצמם גדולים, מעידים שמנהג הספרדים שלא לעשות חזרה בתפילת מנחה. הם לא מבינים למה, הם כועסים על זה. מרן עצמו גם אומר את זה בתר"ז, שאין אנו נוהגים שיחזור שהציבור... מה זה תר"ז ביום כיפור? מנחה של ערב כיפור. ערב כיפור, כן. נכון. זה כאין אנו נוהגים. כן. לא, אבל מרן עצמו כותב את זה בשני מקומות בבית יוסף, והוא לא מרוצה מזה, אבל דרך כלל כל בני דורו של מרן, מהרשדם ומארי בן לב, כולם מביאים את המנהג הזה וכועסים עליו. לא מבינים למה. אבל כן. גם בשבת או רק בשבת? לא, טוב, האמת, בזה הם לא חילקו. אני מאמין שלא, אבל הם לא חילקו, הם גם לא מביאים טעם למה כן. מנחה ומוסף, נכון? הם לא דיברו על מוסף. רק על מנחה. מה שהוא מביא בבית יוסף. רק מנחה. הוא אומר רק מנחה, זה לא... רק מנחה. זה לא מוסף. זה משהו אחר, אבל זה לא מופיע במרן. יפה, אז ברמב"ם דן בזה פעם ראשונה, לגבי גדר של בעיות בתוך המניין. בעיות בתוך המניין שמשפיעות על קיום החזרה, שזה חז"ל לא דיברו בכלל על שיש לי באופן עקרוני, לפי חז"ל, יש לך 10, אתה עושה חזרה. לא חילקו. ברמב"ם התחיל לחלק, ויש לי 10. ואני עדיין לא עושה חזרה, מכל מיני סיבות שהן קשורות למה שקורה אצלי בתוך בית הכנסת, וזו התשובה לחכמי לוניל, אבל בוא תראו, זה חלק קטן מתוך התשובה בארוכה של הרמב"ם, אבל אפשר להבין מה קורה שם. זאת אומרת, במניין מנהגנו אנו, שראינו מחויב וראוי לפי מה שהראה לאנשים, מן המנהגים הרעים באלו העיתות ובאלו המקומות. הרי הוא כפי שאתאר לכם, והוא שבתפילת שחרית הוא מוסף בשבתות וימים טובים לבד, בגלל ריבוי האנשים, אעשה אותה לתפילה אחת כמנהגכם במקומכם. הם היו עושים, כל התפילות שלהם תפילה אחת. גם בראש השנה, ככה הם היו עושים. גם שחרית. הכל ככה הם היו עושים. מה זאת אומרת תפילה אחת? בלי חזרה. בלי חזרה הם אצלהם. אבל הכל בכל רם. אבל הכל בכל רם אצל הרמב"ם. זאת אומרת, אצל הרמב"ם זה לא... כן, אבל אני לא יודע מה היו עושים בלוניל. אז הם אמרו לו שהם עושים את כל התפילות של ראש השנה בתפילה אחת. גם הם התימנים. ראש השנה דיברו. תימנים עד היום אני חושב. מה? תימנים מוסף שראש השנה עושים אותו תפילה רק שליח, בעיקרון רק שליח שהוא מתפלל ועונים לו אמן או נפשים איתו. זה גם 4 לפיות. יפה. אגב, אני שמעתי עדות שהיה בכנסת אחד כזה גם בבית כנסת.
מה? המוסף של ראש השנה, היו עושים אותו בלי חזרה? המקלס לא תוקעים בלחש, אתה לא מפסיד על זה כאילו. ככה, אז שמעתי עדות מהרב אביאל גיגי, הוא... כן, אבל זה קצת מוזר, כי הרי כל הסיבה שהם לא תוקעים בלחש, זה כי הם לא רוצים לתקוע בלחש, הם רוצים לתקוע המוסף, אז הם עושים את ה... בכל רם, זאת אומרת, התפילה היא בכל רם. כן, אבל אז התפילה בכל רם היא הלחש, כאילו, היא התפילה שלך. יש רק חזרה. זה מוזר, כי אני יודע שמי שלא תוקע בלחש, הוא כי הוא לא רוצה ליצור הפסק בלחש. בין לו בעיה ליצור הפסק. כן, אבל כשעושים מוסף תפילה אחת, אז בראש השנה בפרט, ששליח ציבור יכול להוציא גם את הבקיעים, אז בעצם מהותית זה לא שזה לחש משולב, זה רק חזרה. זה כאילו דילגנו על הלחש. כן, אבל אתה מכניס תקיעות, תקיעות לכאורה לא קשורות באופן טבעי לתוך התפילה, אתה מבין? זאת הסיבה של אלה שלא תוקעים בלחש. זה קצת מוזר, זה נראה קצת מוזר, אבל אם אתה אומר שהיה אף פעם ביני מנהגים, לעולם אל תאמר, לעולם לא. תמיד יכול להיות לך את זה, כן, אצלנו עשו ככה, ברבים נפלו בזה. אמרו, לא יכול להיות, לא היה, וכתבו את זה בספר, והיום והם צוחקים עליהם. ככה זה. אני השלמתי לתימנים פעם מניין במנחה, וזה מה שהם עושים כל מנחה. כן? החזן עושה את הכל. כן. גם במצרים. מנחה של יום חול. כן. אף פעם. אני עדיין לא הבנתי. לא היה, כן היה. אנחנו ניגע בזה אחרי זה. ימים נוראים, לא? טוב, אנחנו ממשיכים. אז הרמב"ם אומר, תקשיבו, אני אצלי מתקן לעשות תפילה אחת, כמו שיש אצלכם, וכן נמרה לנו תפילת מנחה באיחור מאוד, עד שיחו שם התשקע החמה, אעשה ששליח ציבור בסדיר התפילה בכל רם וקדושה. וראינו שאין בזה הפסד כלל, לפי שמי שאינו בקי יצא בשמיעת התפילה, והבקי מתפלל לעצמו, אז זה משליח ציבור, מילה במילה, ומה שחייב אותי לעשות זאת, למה עשיתי את זה, אז אומר הרמב"ם, הוא שאנשים כולם בשעת תפילת בשליח ציבור, ואינם משגיחים למה שהוא אומר, ולא משיחים זה עם זה, ויוצאים החוצה, והוא מברך ברכה לבטלה כמעט, הועיל ואינו שומע לה. וכל מי שאינו בקי, כאשר הוא רואה את תלמידי חכמים וזולתם, ומשיחים וכחין ורקין, ומתנהגים כמי שאינו מתפלל בשעת תפילת בשליח ציבור, עושה גם הוא כזה. ונקבע בליבות האנשים כולם שאין תפילה אלא בית הלחש. ואז החזרה זה השליח ציבור עושה פיוטים וכולם מדברים. כן. ובזה, ואנו אומרים ביסורי תורה עת לעשות השם בפר תורתך, או מכל שכן בתקן התפילה, ובזה יש משום הסרת חילול השם, שחושבים בנו שהתפילה אצלנו הוא שחוק ולעג. ובדבר שיש בו כדי להוציא באנשים כולם בידי חובה, כפי שזה גלוי לעין. אבל כשנתפלל בשאר ימות החול, באנשים מועטים בקיאים, אנו מקיימים את התקנה הראשונה, ומתפללים לחש ובקול רם. אז אומר ברמב"ם, אני עושה תקנה אצלי, שכשיש תפילות המוניות, ויש שם הרבה מאוד אנשים, אנחנו עושים תפילה אחת. למה? כי מה שקורה בחזרה, בשתי סיבות, שימו לב מה אומר הרמב"ם, בשתי סיבות. אנשים לא מקשיבים למה שאומר בחזן. ואז, הברכות שלו הם כמעט לבטלה, בגלל שאנשים לא מקשיבים. ושתיים, בגלל שיש כל מיני אנשים שלא מקשיבים, וגם החכמים, כיוון שהם בקיאים, אז הם כבר התפללו, אז הם בחזרה מדברים, או שותים תורה, או כל מיני דברים כאלה. שאר האנשים שהם לא בקיאים, וצריכים את החזרה, הם אומרים מה? זה מה שעושים בחזרה, גם אנחנו נעשה את זה, ואז יש חילול השם. בשתי סיבות. ברכות שהן כמעט לבטלה, כי אף אחד לא מקשיב למה שאומר החזן, זה אחד. שתיים, בגלל שבחזרה נראית כמו שוק, יש חילול השם. שתי סיבות שאומר לנו ברמב"ם, למה? אבל שימו לב, הרמב"ם בזמן כוכבית, ביום חול, שכל הבעייתיים לא מגיעים, יש רק מניין קטן של בקיאים, עושים חזרה שם. אגב, המילה שם בתרגום של קפח זה ציבור מועט רציני. אבל לא בקיאים אלא רציניים, זאת אומרת, הוא יודע
זה מניין שהוא יודע שהם בסדר, שהם מקשיבים, כאילו. הוא לא רציני, אתה רואה, הוא באמת. אז זה מעניין, כי היום, נגיד למשל... היום כשהמניין קטן, אז אומרים לך, מוכנים איכשהו לשחרר לך, לא לעשות, כי יש הרבה אנשים, אומרים לך מה, יש פה הרבה אנשים בסדר. נכון, אבל אני אומר, היום התימנים הם גם אלה שעושים תפילה אחת, לא עושים כמו שאומר ברמב"ם. כלומר, לעולם הם גם לא יעשו חזרה, גם עניין קטן, גם עניין גדול, אין להם את הכוכבית הזו. כנראה בגלל שהמציאות לא כל כך... אתה אומר, איזה רציניים כבר. לאסוף 10 רציניים זה לא פשוט, אתה אומר. הרב אשואל, אתה מכיר אותו של התימנים פה? כן. הרב אשואל, פעם, שהייתי סיור שלו, אז הוא אמר שהוא שאל את הרב קאפה, מה, אם יש לי מניין שבאמת כולם יש עונים ומקשיבים מתחילה ועד סוף וזה וזה, אז מה לעשות? אז הוא אמר לו, אתה יכול לעשות חזרה בטב כזה, וגם תברך שהחיינו שיש לך ציבור כזה, ואם אתה חלק מקהילה כזאת, תברך הטוב והמתים גם. יפה, אז אתה אומר, מציאות דמיונית. או שזה כל פעם השנה. חוסר רצון לתת את הדברים לשיעורים, כאילו מהצד השני. כן, אבל אני אומר, זו תקנת הרמב"ם. תקנת הרמב"ם היא, אז הוא אומר, אני לא מבטל בדברי חז"ל לגמרי, אני משאיר את זה במקומות מסוימים שאני יודע שלא יצאו בתקלות, שתי התקלות שאני והזכרתי. רבי אברהם בנו, הוא כבר מתאר שזה נהיה מנהג פשוט בכל מצווה. לא, אבל נכון. זה כבר הפך. כי התפילות בהמוניות זה ככה. הוא לא דיבר על תפילות בקטנות, כנראה, מה שהרמב"ם מתאר שבבוקר, ביום חול, אף אחד לא מגיע. מגיעים מעט מאוד אנשים. מעט הם רציניים. כן, כנראה. כי רק אם לא היו רציניים, לא היו מגיעים. הם ממהרים. היום, אתה אומר, היום אז המצב טוב, גם לא רציניים מגיעים בבוקר. יפה, אז המצב יותר טוב בתקופת הרמב"ם. יפה. עוד חכם שדיבר על פגמים בתוך תפילת 18 שבגללם אנחנו נחשוב לא לעשות חזרה, זה הראש. הראש הוא מדבר על משהו אחר, על בעיה אחרת, בעיה שיש אותה באשכנז, בד היום, וספרדים מאוד יוצאים נגד זה, כי זה נראה להם מוזר מאוד ולא שייך. כאלה כותב הראש, ונראה לי שיש לגור באותם שמגביהים קולם בי"ח ואומרים, זה מחזן תפילת י"ח וקדושה. כלומר, באשכנז זה הרבה מאוד חוזרים עם החזן על החזרה, שרים איתו את החזרה, מה שלא מקובל כל כך אצל ספרדים, ויש גם תשובה של רבי שלום הזה, שהוא ממש ככה, אתה רואה שבתוך התשובה הוא נסער כזה, שזה... נגיעות אבל, בימים נוראים, הללויה אלוהים בקודשו, עלינו משבח. כן, נכון, אבל אתה... באשכנז אתה רואה, ישמחו במלכותך, אתה רואה, זה ממש שרי, בכל שבת שרים וחוזרים. יש בתשובה של רבי שלום, שאתה רואה שהוא ממש מזדעזע מזה, כלומר, איך יכול להיות, זה חילול נראה כזה, הוא מדבר כאילו זה, בורסים את התפילה. אבל זה, אז הראש גם לא אוהב את זה, וזה אומר, ואף לרבי יוחנן שאמר, ולוואי שיתפלל אדם כל היום, אני אמי לי ספק להתפלל, אבל איך שכבר יתפלל, אסור להתפלל על שנית, והחזן יתפלל להוציא את מי שאינו בקיא, והקהל יש להם לשתוק ולכוון לברכת החזן ולומר אמן. וכשאינן 9 בבית הכנסת, המכוונים לברכת שליח ציבור, קרוב הוא בעיניי שברכת שליח ציבור לבטלה, כי נתקנו ברכות לשליח ציבור לאומרם ב10. וכשאין 9 בבית הכנסת המכוונים לברכת שליח ציבור, נראה כברכה לבטלה. לכן כל אדם יעשה עצמו כאילו אין 9 זולתו ויכוון לברכת החזן. ובסוף בזומר והמזמרים, עם החזן נראה כקלות ראש, זה ממש רבי שלום. השורה שדיברת חשובה. למה? כאילו, כי הוא אומר, אני לא סומך על אנשים. הוא אומר, בימי אבותינו היו ממנים נאמני חזרה, כאילו היו תופסים אנשים ואומרים להם, אתם כאילו... לא, הם 10 בטלנים בבית הכנסת, הם שם כל היום, חלק מתוך דרישות בתפקיד שלהם, הוא, כשיש תפילות, כשיש תפילות, אתם אני מאמן. לכוון מראש ועד סוף זה יותר מלענות אמן. גם
מה הכוונה? הביטוי, לכוון לשלב ציבור של הטוב, וגם ההנגדה, הרי מול מה הוא משווה את זה? מול אנשים שמגביהים קולם עם השלב ציבור. זאת אומרת, אנשים שהם... לא, מראש ועד סוף הכוונה בסדר, לברכות, זה בסדר. זה הקשבה, כאילו רציפה. כן, משהו מתכוון, אתם לא יכולים לשבת, ללמוד כשיש תפילה, מתוקף תפקידכם כבטלני העיר, אתם צריכים בתפילות להיות כן. עכשיו, שימו לב, הראש גם אומר שיכול להיות 10, יכולים להיות 10 בבית הכנסת, ועדיין אנחנו לא נעשה חזרה. למה? כי אין 9 שמכוונים לברכת השליח ציבור. ברמב"ם לא דיבר על מספר. הרמב"ם אמר, אף אחד לא מקשיב, אז הברכות שלו כמעט לבטלה. הראש אומר, גם סגנון דומה, נראה כברכה לבטלה. הרב, מכוונים זה מילה במילה? בואו נראה, חכה, נראה מה זה אומר. בטלה או לא בטלה? נראה כברכה, נראה כברכה לבטלה. תקשיב, גם הרמב"ם, הוא לא אמר ברכה לבטלה, אז הוא אמר, והוא מברך ברכה לבטלה כמעט. מה זה אומר כמעט? 80%? 70%? מה זה כמעט? אתה יכול למדוד את זה באמת, או ש... לא ברור. להבנתי זה בגלל שיש את הדין שאם יצאו מקצתם גומר, אז משמע שאפשר לעשות חזרה בלי שיהיו לך 9 מקשיבים, כי אתה יכול לסיים אותה עם 6, אם יצאו לך באמצע. אז כנראה בגלל זה הם הבינו שאתה לא יכול להגיד שזה באמת לבטלה אם לא מקשיבים לגמרי. אז תלכו סביב. יפה, אחרי אמרת. כמעט כל הברכות הם לבטלה. זאת אומרת, על חלק מהברכות כן ענו והם לא לבטלה. אתה אומר ככה. כמעט. אתה אומר בסבירות מסוימת. אם התפללת עמידה ואמרת רק חלק מהברכות, אז כל הברכות הם לבטלה. לא אם אדם התפלל עמידה בטלאים. אדם אמר 8 ברכות מתוך 19. לא, השליח ציבור הוא מצוין, אבל הציבור פשוט לא עונים. טוב, לא עונים או לא מכוונים. בכל מקרה רואים, הראש והרמב"ם, שני מדברים על בעיות בקהל. בבעיה שלהם היא זהה, אבל הראש הוא כותב מספר, והרמב"ם לא מדבר על מספרים. הרמב"ם פשוט מדבר על, אני מסתכל עכשיו על בתפילה שלי, אני רואה בראייה כללית, אנשים לא מקשיבים לחזן. בראש אומר, אני צריך לספור כמה יש רציניים, ואם יש 9 רציניים, כביכול, אני אעשה חזרה. זאת אומרת, לא בטוח שהרמב"ם והראש, למרות שהם נראים מאוד דומים, ושניהם איכשהו השתמשו באותו ביטוי שאין לו אח ורע, שזה ברכות לבטלה כמעט, או כל מיני, או קרוב לברכות לבטלה, שזה דברים שאנחנו לא מכירים. בדרך כלל, השתמשו באותו ביטוי מבלי לראות אחד בתשובה של השני. הראש אומר את זה ממש, שזה לא כמעט, לא, נראה, תקרא עוד, נראה כברכה לבטלה. הסתכלתי וגם קרוב הוא. בעיניי קרוב, זה קרוב. את שתי השיטות האלה, את הרמב"ם מרן לא הביא. בכלל, את הראש מרן הביא. ופסק אותו בשולחן ערוך. תראו מקור מספר 6. יכול להיות שהוא לא ראה את הרמב"ם? לא ראה את התשובה הזו, וגם לא ראה את התשובה של הבן של הרמב"ם, וכשמרן מתייחס לחזרה, הוא מביא תשובה אחרת של הרמב"ם, שגם אותה הוא לא ראה. בדיוק, נכון. ששם זה לחזור על התפילה, למרות שכולם בקיאים. זה ברעיון של התשובה ההיא. מעניין מה קורה אם הוא היה רואה את זה. אמרת מקודם שהשו"ת של הרמב"ם, זה לא בדיוק השו"ת של הרמב"ם. הרמב"ם לא כתב שו"ת. אז מה זה? הרבה שנים אחרי ברמב"ם, אספו תשובות מכל מיני כתבי יד והכינו שו"ת מלאכותי. הרמב"ם לא הכין ספר. אבל זה תשובות שלו. כן. הוא כתב את זה. כן. אבל אני אומר, ברמב"ם יש הבדל אם מישהו לקח תשובות, ערך אותם, הכין ספר מסודר, אוקיי? לבין אם מישהו הרבה שנים אחרי שאותו אדם נפטר, לקח מלא תשובות ושם אותם בתוך ספר. לא בטוח שברמב"ם היה מכניס את כל התשובות שלו
אל תוך הספר. יכול להיות שיש בתשובות שאחרי זה לא אמרת תשיב. אולי הייתי אומר להם משהו אחר שם. אצל רבי שלום, בחלק ד'. נכון, לכן אני אומר, ככה זה טבעי, לכן אני אמרתי מראש, שלא הרמב"ם כתב את השו"ת הזה, אלא אנשים אחרים ברכו אותו, וצריך לדעת. אז מרן כותב לנו בהלכה 6, כשליח ציבור חוזר התפילה, הקהל יש להם לשתוק ולכוון לברכות, שנברך בחזן ולענות אמן. ואם אין 9 מכוונים לברכותיו, קרוב להיות ברכותיו לבטלה. ולכן כל אדם יעשה עצמו, כאילו אין 9 זולתו ויכוון לברכת החזן. אז זה מה שאנחנו מכירים, זה מה שמרן כותב, זה ראש, מרן לא ראה בית הרמב"ם, מרן קוצב לך מספר, 9 שמכוונים לברכות החזן. אם אין לך 9, אז יש לך בעיה. אז הברכות של החזן קרובות להיות לבטלה. שיטה שלישית בראשונים, שמרן לא מביא אותה בהקשרים האלה, זו שיטת חכמי אשכנז. תראו, זה מקום מספר 5, אנחנו ניגע בהמשך, אבל תראו את ההבדל בינם לבין הראש והרמב"ם. נשאל בגדול הדור מערי מולין, על 10 שהיו בבית הכנסת, וישן אחד מהם, אז אם יכולים להתפלל בהפלגה שהוא ישן, והשיב, והרבנו תם צירף אפילו במתינוק המוטל בהריסה, ברבנו תם היה לו שיטה, שהוא מצרף גם תינוק לעשירי. מה אכפת לו? הוא אמר צריך, מה צריך? מה כתוב בגמרא? 10. צריך ב10 עונים? לא, 10, זה מה שצריך. אני מצרף גם את התינוק הזה, וזו יהודי, הכל בסדר. זאת אומרת, וני שכתב הראש, דצריכה 10 דצייתה, לכל מקום חזינא דנהוג עלמא לצרף, אף על פי שמשיחין שיחת חולין. אתה רואה מה כותבים לך חכמי אשכנז? כולם מדברים, אין שום בעיה, ומצרפים 10 שמדברים בתפילה, אין בעיה עם זה. הוא בסוף כותב, אף אגב דליבי מגמגם, לשם הכל הראוי לבילה, אין בילה מעכבת בו, הוא מדבר יותר על מי שישן, כי כביכול יש לו פוטנציאל, זה מושג הלכתי, מי שיש לו פוטנציאל לבצע את הגדר ההלכתי, ולא מבצע אותו, אז נחשב לו עיכוב. פה כביכול אדם שישן, הוא יכול לענות, אבל יש לו מניעה, אז הוא יכול לעכב, אבל הוא ככה... שהמקשקש, המהוא שמדבר, הוא יכול לענות, הוא שומע את החזן, הוא יכול לענות לו, הוא לא עונה, אז אין בילה מעכבת בו, אבל הישן, הוא בכלל לא באירוע, הוא לא שומע בכלל את החזן, אני הבנתי את הפוך, שהוא אומר, על הישן אני לא בטוח. כן, על הישן אני לא בטוח. על הישן לא בטוח. כן, כן. מה זה בילה? זה המדבר, לא הישן. מה? הראוי לבילה זה המדבר, לא הישן. כן, אבל אני חושב שהוא אומר על ההפוך, כלומר, כל שאינו ראוי, כי הוא אומר לך את הכלל, כאילו, יש גם את הצד השני שבדיוק. הכלל הזה נאמר לגבי בקורבנות, שמביאים את המנחות וצריך לבלול אותו. אז אומרים, אם הבאת את זה, נכון, ולא בללת את זה. אם זה ראוי, כלומר, בגלל זה אפשר, אז אם לא בללת, זה לא מעכב. אבל אם הבאת משהו שאי אפשר, שמת שם כמות ענקית של זה, ולא, זה לא מתערבב. גם אם ניסית לערבב, זה יהיה בעייתי, וקל החומר, אם לא עשית. כי באפשר, בפועל. אז כלומר, כיוון שאפשר, אם לא עשיתי את זה, זה לא מעכב. אז פה, כביכול, אז הוא מדבר על מישהו שיכול לענות, ויש לו מניעה שהוא לא עונה, כי עכשיו אז הוא ישן, אז לכאורה הוא לא יכול להצטרף ל10, אבל הוא ככה, אבל בכל מקרה הוא מעיד לנו, המנהג אשכנז, שמערי מולין אומר תשיב, כולם מדברים, וזה המנהג הפשוט, מצרפים. אז זה הבדל בינו לבין הרמב"ם, שברמב"ם מתקן תקנה, כלומר לבטל, כי יש בלגן, והוא אומר תקשיב, אצלנו במנהג שמדברים בחזרה. יש מישהו שעושה כמו רבנו תם? היום לא, היום לא הלכו בת כדי כך, כלומר גם
גם אלה שזה שייך לסוגיה של צירוף קטן. גם אלה שבראשונים וגם קצת מאוחרים שהחליטו כן לצרף קטן, זה רק קטן שמבין עניין. אבל לא סתם קטן כדי שיהיה לי 10. זה לא. לא תינוק מוטל בארץ. כן. זה לא. אז אני לא חושב שמישהו עושה, אבל דעת רבנו תם היא לא דעת יחיד, יש הרבה שאומרים כמוהו. כלומר, זה דעת רבי יהושע בן לוי בגמרא, שמצרפים קטן, אפילו קטן המוטל באריסה. אבל יש מחלוקת ראשונים, האם דבריו נפסקו להלכה או כן או לא. ואני לא מכיר שזה בעבר את מחסום הזמן, נראה לי זה נשאר איפשהו שם. אתה יכול להסביר שוב את ההבדל בין הראש לרמב"ם בשיטה שלהם? הראש הוא קוצב לך מספר. ברמב"ם לא קוצב מספר. לכאורה ברמב"ם... הרמב"ם מביא שתי שיקולים. כן, כן, נכון, שתי שיקולים. שיקול אחד של בחילול השם. שמגיעים גויים ורואים איך התפילה נראית, אנחנו חושבים שהתפילה שלנו ככה נראית כל הזמן. 2, הרמב"ם אומר, יש בלגן בתוך התפילה, בנשים לא מקשיבים לחזן. הוא לא דיבר על איזה מספר. יכול להיות שלפי הרמב"ם... בסדר. יכול להיות שלפי הרמב"ם יהיו 100 אנשים בתפילה. מתוכם 80 אנשים עושים בלגן. הרמב"ם יגיד לך, אני רואה שלא מקשיבים לחזן. יכול להיות שגם שם, בזו יגיד לך, אני לא אסע למקום בעבור ה-20 האלה. זה כאילו... בטוח שזה נכון, כי הרי... והראש קוצב. אותו ציבור מועט רציני שהיה אצל הרמב"ם ביום חול, כנראה היה איתו גם בשבת. כן. זאת אומרת, הרציניים היו שם, וכנראה היו רציניים גם בשבת. נכון. ובכל זאת... אבל גברה יד הדברנים, כן. האווירה של... כן, לכאורה בדיוק, זה העניין. הרמב"ם דיבר על אווירה, והראש דיבר על מספרים. בוא נספור כמה יש. יש לי 9? אבל הרמב"ם דיבר גם על אולי הוא לא אמר את המספר. אבל אני חושב שהוא גם דיבר על הגדר, ואני חושב שגם הרמב"ם, אם הציבור המועט שלו... לא הזכיר, אני מסכים איתך, יכול להיות שאפשר להשוות את הראש ואת הרמב"ם. להראות שזה לא מוכרח. בכל מקרה, מרן הלך עם הראש, הוא אומר לך, ספור מתפללים. ספור כמה עונים, או כמה מכוונים. יפה. אנחנו נעשה הפסקה? נעשה הפסקה או שאנחנו נחכה קצת? רוצה חלק אחד? זה ארוך מדי. לא, זה לא ארוך. נמשיך, יפה. ברבותינו גם, כשהם הגיעו לסוגיה הזו, דנו בדעת הראש ובדעת מרן. וכל אחד מהם נתן פרשנות לדברים של מרן וגם לדברים של הראש, כי הרי מרן כתב קצת לשון בשונה כזו. אם אין 9 מכוונים לברכותיו. מה זה מכוונים לברכותיו? אז כותב לנו ברבי יוסף משאש בתשובה שאתם כולכם מכירים, ברבי יוסף הוא הקיצוני ביותר. אז הוא אומר, הרב זכור לאברהם, כתב, זאת התשובה בארוכה מאוד, הבאתי לכם תקציר של התקציר. אנחנו נקרא את זה מהר. והרב זכור לאברהם, כתב משם שלמי ציבור, וכו', אז הוא כותב, לכן צריך השגחה גדולה, וזריזות רב למי שבא לחזור התפילה, במקום שאין קהל גדול, שיהיה בין כולם 9 מכוונים, לענות אמן בכל ברכה, אפילו יהיו בין 1,000 עונים, כל שאין מכוונים לענות אמן כדינו, וככל משפטיו, שלא יאמן את תומה, וכל שלא יודע על איזה ברכה הוא עונה, וכן לא יענה ואמן אחר מברך קודם סיומו, דאבי אמן חטופה, אני קצת מדלג, הרי אין כאן מניעת אמן, ואהבו ברכות לבטלה. כלומר, אז הוא אומר לך, בזמך רבי יוסף, זה לא לענות אמן, זה להבין מה זה הפירוש של עניית אמן, לכוון בכל הכוונות של עניית אמן, להבין על איזה ברכה אתה עונה, לא לענות אמן לפני שהחזן מסיים את הברכה, זה נקרא 9 מכוונים לברכות החזן. בואו תראו, אז מה הוא אומר? בואו כתב את רבנו הטור, אני קצת מדלג, שורה למטה, שיכוון בליבו אמת, היא הברכה שברך המברך, ואני מאמין בזה. שורה אחת למטה,
כתב עליו הגאון בעל עטרת זהב, שיכוון בליבו, באמת היא הברכה. הכוונה זו היא בכוון בכל י"ח ברכות, אבל באמצעיות יכוון באמן שני דברים. אחד הכוונה הנ"ל, ועוד יכוון לומר, יהי רצון שכך יתעמת לענינו, וימלא משאלותינו. בקיצור, אתם מבינים את הכיוון, רבי יוסף מציב גדרים להשיג 9 אנשים שקשה מאוד למצוא. ועוד שיחזיקו מעמד 18 ברכות, 19 ברכות, ככה יחזיקו מעמד, ועוד הוא מחלק להם, ברכות הראשונות אתה מכוון ככה. הברכות האמצעיות אתה צריך לכוון כל מיני כוונות אחרות, והגאון בא לפרישה, הוא אומר שצריך לערער בשעת עניית אמן, אלה מלך נאמן. אני לא יודע איך אפשר לכוון את כל הכוונות האלה בזה, אבל זה מאוד קשה. והנה פשוט וברור לכל מבין עם תלמיד, שאין בזה שום פלוגתא בין כל החכמים שהוא הביא, רק מה שחיסר זה, השלים זה. וכולם שייכי במילה 9 מכוונים שכתב מרן, בו פשוט שלדעת קודשם, כל הכוונות הנזכרות מהעקווה. ואם חיסר אחת מהן, לא מחשבה ענייתו ענייה כלל. ואין כאן אמן ואבל לברכה לבטלה. לא קרוב, הוא בכוונה משמיט את הקרוב כדי ליצור לזה ביום. אתם מבינים? אז הוא אומר, בוא תראה, לא כתוב שיהיו 9 עונים. לא כתוב 9 עונים. כתוב 9 מכוונים. או 9 מכוונים, זה מאוד קשה למצוא. ואז הוא אומר לך פה 1000 כוונות, שאדם צריך לכוון בעניית אמן. ומזה יוצא הרב להגיד, תקשיבו, אין אפשרות למצוא כזה, וגם אם תמצא 100 אנשים בתוך הקהל, אין שם 9 שיכולים לכוון את זה, ולכן אני צריך לבטל את כל החזרות בכל התפילות, ואם הייתי יכול, הייתי מבטל גם את החזרה שיש בתפילת שחרית של שבת לגמרי. כל מה שהוביל פה ספק אם יש אחד שעושה את כל זה. יכול להיות גם. ופעם היה, כאילו מה אנחנו שונים מהם, זה כשתקנו את זה, נראה כאילו הוא מביא את זה, כאילו הוא מציג את זה בכוונה. נכון, נכון, בכוונה, תקשיב. אני תמיד בתשובה שלו, זה אף פעם לא נראה לי כמו, זה לא עיקר הטיעון שלו, זה כאילו התוספות של רבי יוסף. לא, זה, אני אגיד לך מה, הוא יוצא מתוך זה שאנשים, שמה? כאילו הניתוח שלו של התקנה, שאם היא תשיג את המטרה או לא תשיג את המטרה. כן, זה גם כדי, עם זה, אז הוא מתחיל כדי לרכך את העניין. אבל זאת הפרשנות שלו לדברי מרן. למה אני הבאתי את זה? לא בגלל להגיד לך שזה מה שהוא אומר. להגיד לך איך הוא מפרש את מרן. איך הוא מפרש את מרן? ככה. אז הוא אומר לך שמרן כתב 9 מכוונים, 9 מכוונים. צריך כאלה שיודעים לכוון לאמן. אין לך 9 כאלה? תתל את החזרה. זה מה שהוא רוצה להגיד. כמו, יש לו טענות, אבל זה לא עוד פרשנויות למרן. בכוונה אני הבאתי את זה כדי להראות איך הוא מפרש את מרן. וגם את הראש. מכוונים בעלי כוונות זה. בעיניי הוא הטיעון המרכזי שלו, הוא גם קשור לפרשנות שלנו, כי הוא בעצם מראה את הסתירה במרן בין הקידוש של האורחים לבין החזרה, שבחזרה מרן אומר לעשות, כן, אבל עדיין מרן לא יגיד לך לבטל את החזרה. כי מרן כתב לך שאפילו שכולם בקיאים, תעשו חזרה. על זה שאני אומר לך היום, שבטוח כולם בקיאים, או שגם מי שלא בקיא, החזרה לא תעזור לו כי הוא לא יודע לכוון, על זה אני מלביש לך שגם מרן היה מסכים איתי, זה פה. גם מרן שאמר שאפילו יש בקיאים. לא רק בגלל בעיית הכוונה, אלא גם בגלל העובדה שהחזרה כבר לא מועילה. נכון, אבל... זה עיקר ה... כן, אבל מרן אמר לי שגם שכולם בקיאים אני עושה חזרה. אז איך אני הולך נגד מרן? אני אגיד לך, גם מרן עצמו הסכים איתי. למה? כי כשמרן אמר 9 מכוונים, אין אפשרות למצוא כזה. מרן היה אומר, תעשה חזרה גם כשכולם בקיאים, בגלל שיכול להיות שמתישהו בעתיד הקרוב, תמצא מצב שהיא לא בקיאים כשעובד. זאת אומרת, יהיה מצב שיהיו לך אינם בקיאים, ושאתה תצטרך להוציא אותם לחובה. לא, הטענה המרכזית זה שאנשים לא עונים. כלומר, בגלל זה אני נכנסתי לתוך עובי העניין הזה. אין בה נמצא אדם שהוא גם לא בקיא וגם יצא בחזרה. זה אני חושב הטענה שם, זה המרכזית בתשובה. אני לא חושב שהוא היה אומר לך לבטל את זה, אם כולם היו עונים והכל היה בסדר. אם זה היה מניין שכולם עונים והכל היה בסדר. אבל המשמעות במניין שכולם עונים זה שאינו בקיא יכול לצאת. זאת אומרת...
לא, במניין מושלם. לא, יש שם 10, ויש שם אנשים שלא מבינים כלום. לא הייתי אומר, כן לבטל, ולא לבטל, הוא נכנס לזה רק מתוך העניין שהתפילות הפכו להיות בלגן. ואז הוא אומר, בוא, אני אסביר לך למה כולם היו מסכימים איתי לבטל את החזרות בימינו. ואז על זה הוא בונה עוד ועוד ועוד, אבל אני מסכים איתך שבלי זה בסיס שהוא אמר בהתחלה, שאין טעם לחזרות, הוא לא היה אומר את זה רק, נכון? לפי רבי יוסף, מה שמרן לא אוהב את המנהג של הספרדים, שלא עושים חזרה ומנחה, לפי זה הוא היה אומר זאת אומרת, הוא לא אוהב שעשו את זה כמשהו מוחלט, כאילו כברירת מחדל. כן, נכון. אבל דרך אגב, מרן, ברב יוסף מתייחס לזה בתשובה שלו למרן הזה, והוא אומר, אולי בצפת שם היה להם בניין של בקיעים. שם היו כולם ככה בקיעים, והיה להם 9 בקיעים, שזה מאוד הגיוני, שאני יכול להיות שם. הרב של צפת, המביט, תיקן תקנה שלא לעשות עם N20. תיקן תקנה בצפת, בזמן מרן, כן? שהיו כל המקובלים, מעריך, שבצפת, הוא אומר, אם אין 20 בבניין, 20 אנשים, לפחות, לא 20 בחזרה. תקרא את התשובה של הרב שלו. הרב שלו שאומר, אם שם היו 20 בזמן מרן, עלינו גם 120 לא יספיק. זה ככה אומר, הרב שלו, רבי דוד. הרב, מה שמעניין שעם כל מה שראינו עד עכשיו עם 9 מכוונים, הרבנים הראשיים של בית כנסת או הרבנים של יישוב, הם מדלגים על זה, הם פריקים של חזרה, ואז אומרים לו, אנשים מכוונים היום, מספיק שעונים אמן, מספיק, כאילו, הם כולם אומרים, השולחן ערוך אומר, אבל כשמגיעים לדברים האלה, אל תדאג, מי אתה בכלל שאתה יודע שהם לא מכוונים? איך אתה יודע שהם לא מכוונים? איך אתה יודע שהם לא מכוונים? אני אגיד לך מה, ודאי שברבי, אתה רואה את כולם פלאפון, באמצע התפילה. לא, הוא עונה על שאלות. לא הוא, האנשים. ודאי. זה שם, לא הרב, לא. צרף את הטלפון. ודאי שרבי יוסף לא הסכים איתם, זה ודאי. אבל שוב, אמרנו זאת פרשנות של רבי יוסף לדברי מרן. אנחנו עכשיו נתקדם, נראה עוד פרשנויות, אבל אני אומר, נכון, הם לא הסתדרו איתו, אבל הוא קיצוני. הוא אומר, תקשיב, המכוונים שמרן כתב זה מכוונים מילאים. זה מאוד קשה למצוא כאלה, ולכן גם יהיו ב1,000 עונים, כמו שהוא אומר פה, ב1,000 עונים, ב1,000 שעונים. צריך למצוא את 9 המכוונים מתוכם, ולא בטוח שיש לך. זה מה שעניין, כי אם יש 1,000 ואתה מוצא 9 עונים, תעשה חזרה, למרות שיש 991 שהם לא זה. בסדר, כי תקנת חז"ל מתקיימת, זה מה שהוא אומר. יפה. אנחנו מתקדמים, אנחנו נדלג על מקור 8, כי הוא, מקור 8 זה רבי משה עטיה, הוא בדיוק אומר כמו שאומר רבי יוסף, רק בלשון קצרה. מקור מספר 9 זה מעלות לשלמה, זה רבי שלמה הכהן. הוא היה רב בכמה ערים במרוקו, והוא כותב שיטה מאוד מעניינת. אז הוא אומר ככה. מה? כן, הוא בר פלוגתא של רבי יוסף, חבל הזמן. לך שלמה? כן, נכון. ומה שכתב מרן, ויענה אמן אחר כל ברכה וברכה, ובכוונה שיכוון בליבו, בזה תהיה הברכה שברך המברך, ואני מאמין בזה. הרי אין לך אדם בישראל שבא לבית הכנסת, וציציתו על כתפו, ותפילין בידו, ועונה אמן בכל כוחו, שאינו מאמין שהברכה היא אמת, אשר כל הבא לבית הכנסת, מקבל עליו בול מלכות שמיים, הוא מאמין באמונה שלמה, שהוא מאמין שהברכה היא אמת. ולפיכך כשיהיו בבית הכנסת 10 אנשים בקיאים שיודעים לכוון שהוא מאמין שהברכה היא אמת, חייבים לעשות החזרה כדי לקיים את תקנת חכמים, וגם שיצאו לידי חובת תפילה כבר, לא יבן ברכות לבטלה. הרי לפניך, לאדם השומע בברכה, גם דמלה נאמן, הרי הוא כמברך, לכן צריך לשמוע כל הברכות. הוא אומר, ברבי שלמה הכהן אומר, תקשיב, אני מסכים איתך שצריך לכוון באמן, צריך 9 שיהיו מכוונים, אבל כשאדם מגיע לבית הכנסת, מה אתה חושב שהוא עושה פה?
ואני לא חושב שהוא בא לשחק, הוא בא כי יש לו באמונה, שהוא מאמין, שהאמן זה אמנת דברים, וכל מה שאומרים בתוך התפילה זה אמת. אז גם אם לא, אז אם אף אחד לא עונה, מספיק שיהיו 10 בנשים שיכולים לענות, ויכולים לכוון, זה מספיק לי. כי זה שהם באים לבית הכנסת עם תפילין וציצית, זה מספיק. בסוף הוא קצת מסייג את דבריו, אז הוא אומר, תקשיב, לא מצאתי אף אחד שאומר כאלה דברים, אז אני לא יודע אם אני אלך לזה עד הסוף. אבל זה לא פירוש למרן, זה בעצם הוא סותר אותו. לא, הוא אומר, יש לי 9 שמכוונים, שיודעים לכוון. מה זה מכוונים אצלו? לבית הכנסת, לא ידע בידיעה כללית שהוא מאמין במה שקורה שם. ככה הוא אומר, אז הוא אומר, אבל מה זה מכוונים אצלו? מה זה מכוונים אצלו? לא משנה, הם יודעים, באמן זה אמת. כל מה שאומרים אמן זה אמת, נכון. אבל גם מציין עונה אמן בכל כוחו, זאת אומרת, זה לא רק הכוונה התיאורטית. לא, השיטה שלו, אני אגיד לך מה, הוא הגיע מדובדוב, ושם לא עושים חזרות בכלל. ויש לו בתשובה אחת בשו"ת שלו, שהוא כותב באמת מעיד שם על המנהג הזה, ופה מישהו שואל אותו מה הוא חושב על זה, בשו"ת אחר, והוא שם, תקשיב, נכון, זה המנהג, אבל אני לא מרוצה מזה כל כך, ואז הוא מסביר למה הוא לא מרוצה, והוא נוטה באמת לעשות חזרות בכל מחיר. אפילו שאין בכלל מי שעונה. אבל יש 10 בנשים שמגיעים כדי להתפלל, תעשה חזרה. הוא צריך קופת הברזל חזרה כדי שיתקשר. יפה, אז זאת שיטה קיצונית לצד השני מרבי יוסף. רבי יוסף אומר, צריך ממש לכוון, ממש, והוא אומר, לא צריך לענות, לא צריך לכוון, צריך שיהיה לך יכולת לכוון. מה זה, כמו השיטה של האשכנזים? כמו השיטה של שני אשכנזים. שמה? של ספר העגור, שאמרנו במקום. אפילו אחד ישן, לא יודעים מה איתו. ישן? כמו שאמרנו בשיטה השלישית שמרן לו את זה. נכון. ספר העגור, לא של האשכנזים שהם מדברים. אבל פה לא מדברים. יכול להיות שהם קוראים בספר. יכול להיות שהם... אם זה מדברים זה כאן בחומר, אבל זה כאילו על אותו קו. הם שקטים, נכון. ברבי שלום אתם מכירים את התשובה הזו, הוא יותר הולך בוא נספור אנשים. בוא נספור כמה שעונים. כשמרן כתב מכוונים, הכוונה 9 שעונים אמן. הוא לא דיבר על כוונות, לא דיבר על כוונות עליונות. זה בחלק ד', אבל נגיד בחלק א', אתה רואה שהוא אומר משהו כמו בישיבות, איפה שכולם צדיקים גדולים תעשו, אבל ברגיל מה שכבר נהגו שלא לעשות כבר לא לעשות, כאילו, אתה רואה, אגב, וגם בחייו. לא, אבל זאת, יש לך, אני אגיד לך מה, זה סוג של אבולוציה כזאת. יש תשובה אחת בשם משום מגן חלק א', שם הוא כותב לעשות חזרות. ושם התשובה נגמרת. ואז יש תוספת מאוחרת, ואז יש תוספת שהוא אומר היום בעוונותינו, כולם מדברים, ולכן אני הייתי ממליץ שלא לעשות זה, ובמקום בדיוק, במה שאמרת, מה שנהגו, ולא לחדש שם, דברים כאלה. פה, אני הבאתי את זה, כדי להראות לך שהוא סופר. הוא סופר אנשים, והוא עכשיו שואלים אותו במניין, שאין להם מנהג. מתי עושים חזרה, מתי לא עושים חזרה? אז הוא אומר, תקשיב, אני רוצה זהירים שיהיו לפחות 11 או 12, כדי שאם לא יכוון 1 או 2, יישארו על כל פנים 9. וכשהוא אומר, יכוון, הכוונה שעונים אמן. כלומר, ברבי שלום הוא, בדיוק. רבי שלום אז הוא אומר, מה שמרן כתב מכוונים, הכוונה שעונים אמן. והוא הכי נצמד יותר למה שמרן כותב, אני צריך 9 שעונים. 9 שעונים, לא מכוונים, לא כוונות, לא פוטנציאל כוונה, 9 שעונים. לכוון לברכות של החזן ולענות אמן, ולשתוק. כן. לכוון לברכות של החזן ולענות אמן, וגם כיוון שהמקור שלו זה הראש. והראש מדבר על מי ששר עם השליח ציבור, ואפילו שהוא אומר את המילים של התפילה, אבל הוא בעצם לא מקשיב אלא מדבר, וזה גם מבחינתו לא בסדר. נכון. אז להבנתי כאילו צריך פרש מרן לאור המקור של מרן, אם המקור של מרן הוא הראש.
והראש מדבר על לכוון מראש ועד סוף, כלומר להקשיב כן. לכל מילה. גם במרן. זה יותר פשוט להגיד שלענות זה מספיק. אתה אומר שזה הפשט. אני אומר שבמרן יותר הגיוני להגיד שלכוון זה כמו שאנחנו, כמו שלכוון כן, כן. לכוון לכל מילה. אז גם לכוון בחזרה הזאת. ככה גם נהוג לפרש. ככה גם נהוג לפרש. הוא כאילו פחות או יותר אומר כמו רבי שלמה הכהן. מה? רבי שלום. מה פתאום? פחות או יותר. פחות. לא, ברב שלמה הכהן אומר, תקשיב, לא צריך שיענו, אפילו אם אף אחד לא עונה. יש לי 10, שיודעים לכוון, זה מצוין. לא, אני משווה את זה תמיד לרבי יוסף, שהוא כאילו... לא, רבי יוסף זה קיצון אחד, רבי שלמה זה קיצון שני. רבי שלום הוא ממש נצמד למרן, הוא רק מפרש, לכוון, הכוונה לענות אמן. זה מה שהוא מפרש. הבאתי לכם את מקור... התכוונתי ששניהם, זה לא עושים סיפור כזה גדול. אצל רבי יוסף אתה רואה שהוא כאילו, תעשה ככה ותעשה ככה ותעשה ככה. בסדר, כי רבי יוסף הוא נגד החזרות. רבי שלמה הכהן הוא מאוד בעד החזרות. וברב שלום הוא לא ככה והוא לא ככה. אבל הוא אומר, אז אם אתם רוצים, יש כל מיני תנאים שאני מציע. אבל אני הבאתי את זה רק כדי להראות לכם פרשנות של מרן. מקור מספר 11 זה מקור קצת משונה, הבאתי לכם אותו כדי שאתם תכירו, שזה מאפיין את האיש, רבי רפאל ברוך תולדנו, הוא גם אומר תקשיב, קשה מאוד למצוא, ואז הוא אומר בוא נעשה, החזן יעשה תנאי, אם יש 10 מצוין, אם אין 10 זאת תפילת נדבה, וזה כזה, סבסוב בישיבתי אשכנזי, ולמה זה, איך אתה רואה שזה כזה סיבוב אשכנזי? בסוף הוא כותב, וכן מצאתי במשנה ברורה. עכשיו, יש סיבה שאנחנו לא פוסקים כדי כמו המשנה ברורה, תדעו לכם, וזה כלל שאתם יכולים לקחת איתכם ולבדוק אותי. בחכמים שלא שימשו בתפקידים ציבוריים, אלה היו ראשי ישיבה, או רבנים של כל מיני דברים, או בכלל בלי תפקיד, בפסיקות שלהם תמיד יהיו לא תואמות לרוח בחיים, מה שנקרא. הם תמיד יהיו, בוא נעקם את מה שאנחנו עושים כדי להסתדר עם ההלכה. וחכמים שהם היו אנשים שהיו של קהילות ושל ציבור, אתה תראה שהם מסדרים את ההלכה אז עם הציבור, לא מעקמים אותה ולא, אבל אתה רואה בהסתכלות שלהם היא בצורה הפוכה, ולכן תמיד שמביאים לי פסק מחכם מסוים, חשוב מאוד להכיר את הרקע של החכם, שאז תדע מה אתה מקבל, תדע מה אתה מקבל. ואני אומר את זה לא נגד המשנה ברורה, אני אומר את זה גם אצלנו, גם בחכמים מרוקאים, יש המון חכמים, שכתבו כל מיני פסקים, אבל מעולם לא שימשו בתפקידים ציבוריים, מעולם לא היו דיינים ולא היו רבני ערים, הפסקים שלהם יכולים להוות המון בעיה, פתאום אתה רואה שהם לוקחים לך מכל מיני אחרונים כאלה ומלבישים אותם, זה יכול להיות טוב מאוד בשבילו, בתוך הבית שלו, או כל מיני בחומרות למיניהם, אבל כשמוצאים את זה החוצה זה עלול להיות בעייתי. למה, הוא לא היה רב של הקהילה שלו? כן, אבל הוא היה מאוד אשכנזי. באשכנז, כן, אבל... לא, אבל רבי רפאל... מדבר על הרב משנה ברורה. לא, הוא לא היה רב, הוא היה ראש ישיבה. הוא לא היה רב של הקהילה שלו? ראש ישיבה, ראש ישיבה, כל חייו. בפולין. ראש ישיבה. הרעיון של התנאי, הרי יש בו, כאילו, יש פה מלא חורים, יש את שמרן בתפילת נדבה, הוא אומר שצריך אדם לדעת שהוא מכוון בראש, כדי שהאדם יוכל להתפלל. כן, אבל גם מרן מתיר לך, שבת זה תוקע, נכון, תוקע. שבת אתה לא יכול לעשות את זה. כאילו זה הפוך, אתה יוצר לעצמך ספק לבנות עליו את הנדבה. כן, אבל נכון. בשבת זה לא יעזור לך. נכון. מה לא? לעשות את התנאי הזה, כי בשבת אי אפשר להתפלל תפילת נדבה, אי אפשר. אסור כאילו? אסור. זה בעיה.
יפה, אז ראינו פה את כל השיטות של זה רבותינו, ראינו מה שהם חושבים, איך הם מפרשים את מרן, וכל אחד מהם החליט לפי הפירוש שלו, להציב תנאי, מתי אני מבטל את החזרה, ומתי לא, למרות שפי רבי שלמה הכהן, אני לא יודע מתי הוא יגיד שאני מבטל את החזרה, אולי אם נכנס מישהו לבית כנסת שלא קשור, הוא לא בא להתפלל ולא סתם איזה מישהו תפסו, אולי הוא יגיד אז, בוא נבדוק אותו אם הוא יודע זה, אבל, אם הוא יודע, אבל סתם ככה ראינו כל מיני דברים. עכשיו יש לנו, מה שמאיר ברמז לנו בהתחלה, יש ירושלמי, במסכת מגילה, שבירושלמי אנחנו לא נקרא את כולו, רק נגיד מה הוא אומר. בירושלמי מביא חידוש, שיש הרבה מאוד דברים שצריכים 10. לפרוס על שמה, לעבור לפני התיבה, לשאת כפיים, לקרוא בתורה, להפטיר וכו' וכו' וכו'. ולא עושים את זה פחות מ10. בגמרא אומרת, תקשיב, אתה אמרת אין פורסים על שמה, ואין עוברים לפני התיבה, שניהם צריך 10. עכשיו, לפרוס על שמה, זה מגיע לפני שעוברים לפני התיבה. לפרוס על שמה זה פעם, היה מישהו עולה, אומר ברכו, אומר את החצי קדיש, אומר ברכו, ואומר ברכות קריאת שמע, וכל השומעים לא היו אומרים ברכות קריאת שמע, רק קונים אמן. זה נקרא לפרוס על שמע, כלומר היה יכול להיות חזן לברכות קריאת שמע, כאילו, חזן לברכות קריאת שמע. היום זה לא כל כך נהוג. היום, בוא נגיד לך, אתן לך דוגמה, כמו שנגיד מישהו אומר, מישהו מגיע באיחור, ואז הוא אומר, אני רוצה לעשות בקדושה. זה מאוד דומה למה שהיה פעם. כי מישהו אומר לך, ואני פספסתי קריאת שמע בציבור, תן לי ברכו, בוא תעשה לי ברכו, כאילו. אז אומרים לו, טוב, בוא תגיד, ברכו, תגיד ברכות קריאת שמע, נלך אמן, זה כאילו פורס על שמה. עכשיו, אז בשואלת הגמרא, תקשיב, פורס על שמה, זה לפני לעבור לפני התיבה. אם בפורס על שמה, צריך את 10, ולא היה לך 10, אז איך יהיה לך, כשאתה עובר לפני התיבה, איך יהיה לך 10? לא יהיה לך 10 בקריאת שמע, איך יהיה לך 10 אחרי? אז אומרת הגמרא, זה בא להגיד לך משהו מאוד מאוד מעניין, שאם התחלת את אחד מהדברים האלה ב10, אתה יכול לסיים אותו, אף על פי שמישהו אחד הלך. כל עוד שנשאר לך, רוב מניין. 6. נשארו 6, מצוין. מי שעזב את המניין, באמצע, יש לו עונש. הוא לא עשה כמו שצריך, אבל כל השאר שנשארו, יכולים לסיים את מה שהם התחילו ב10, יכולים לסיים אותו. נכון. יכולים לסיים את זה, ואז יכול להיות שכשאנחנו פרסנו על שמה, והיו 10, אחד הלך, ואז שהגענו לעמידה, לא היה שם אף אחד. יפה. אתה יכול להתפלל לעמידה? לא, אתה לא יכול, זה כבר משהו חדש. עמידה אתה יכול, חזרה לא. איך עמידה? לא, בסדר, נכון, אתה לא יכול חזרה. זה לא חשב לך תפילה במניין. וככה באמת מרן פוסק בשולחן ערוך. אם התחיל לומר קדיש בקדושה ב10, ויצאו מקצתן, גומרים אותו הקדיש או באותה בקדושה, שהתחיל והוא שנשתיירו ברובם, והרמב"ם מוסיף, ומכל מקום עבירה אז היא לצאת, ועליהם נאמר, ועוזבי השם יכלו. כלומר, מי שמשאיר מניין בלי 10, והם צריכים עדיין 10 בשביל להגיד כל מיני דברים. והם התחילו כבר. והם התחילו כבר. רגע, זה נכון, אבל גם אם הם לא צריכים אותו להמשך. אם מישהו עכשיו עזב כאילו עזב, לא יודע מה, קריאת התורה. הוא התחיל קריאת התורה, הוא יצא, עכשיו יכול לסיים קריאת התורה. וזהו, לא צריכים לקריאת התורה. הוא עדיין לא עזב השם יכלו, לא? כי הם צריכים אותו לקדיש אחריהם, צריכים אותו לא, אבל זה רק בגלל שיש המשך ל... כן. אני הבנתי את זה נכון, גם על הדבר האחרון זה יהיה נכון. כלומר, גם
זה סתם, כי אתה... כן, נכון, צודק, נכון. כי הפעולה הבאה היא מנותקת. נכון, גם הזמן קדיש אחרי, נכון. אבל כותב הרמב"ם, אבל אם נשארו 10, מותר לצאת. כשהייתי צעיר, אני גרתי ברחובות, והייתי מתפלל בשחרית באיזשהו עניין בבוקר. עכשיו, היה שם עניין מצומצם. היה שם 13, ב-14, עכשיו אני הייתי צריך לחזור הביתה בזמן, כדי לארגן את הילדים בבוקר. עכשיו, הייתי תמיד מסתכל לראות שאין 10. הייתי יוצא, ה-11 או ה-12 בכוונה, כדי שלא ייתקע. כי אם עכשיו אני אהיה שם 10, אני לא יכול לצאת, עד הסוף. אתה מבין? זה היה הבעיה. מי לא עושה את זה? מי לא עושה את זה? יש דינים שלמים של מי קודם למי לצאת. את מי משחררים. וגם כותב לנו מרן, ואם התחיל באבות, ויצאו מקצתן, גומר אפילו בקדושה, וכולי, אותו דבר. יש כאן מחלוקת בין מרן לרמה, אם התחלת בחזרה, מה אתה מסיים? אם התחלת חזרה, מה אתה מסיים? כי מרן אומר, התחלת חזרה, הגעת לקדושה, אתה עוצר. כי במה לעשות, מלכו. העמידה ודאי שהוא מסיים אותה, לא? אני לא יודע. אני מסופק. מרן כבר עצר באל הקדוש בדוגמה שהבאת לגבי החזרה. עכשיו, אני יודע, מרן... אני מבין בזה שהכוונה גומר את החזרה, ואפילו את הקדושה הוא יכול להגיד. זאת אומרת שהקדושה היא לא דבר נפרד. לא יודע, אני גם חשבתי על זה, אבל לא ראיתי בדברים שלו. זה לעבור לפני הטבע, המושג כאילו אני מסתכל על ירושלמי, זה דבר שהתחילו אבות, הכוונה התחילו לעבור לפני הטבע, כן. זה הדבר שהתחלת. לא יודע. בגלל שלמרן יש את המנגנון הזה. כן, אני חשבתי על זה גם שאמרתי את זה, אבל בסדר. ברמה אומר, סיום התפילה הוא קדיש תתקבל. כלומר, אתה מסיים תפילת 18, אתה אומר, אם יש לך בחצי קדיש, אתה אומר אותו, ואתה מסיים אותו, אתה מסיים, עד קדיש תתקבל. כלומר, גם מדובר לציון הכל, אתה אומר, בקדיש תתקבל. אנחנו, אומר, בהערת סוגריים, אנחנו בסוגיה הזו פוסקים כדעת הרמה, שאם התחלת תפילת חזרה ב10, גם אם יצאו ונשארתם 6, אתה מסיים עד קדיש יתקבל של אחרי בא לציון. אם נגיד קדיש. אם נגיד קדיש שכבר זה פחות מ10. כי הקדיש תתקבל, הוא סיום התפילה. כלומר, ברמה אומר לך, מה שאמרו לי, התחלת תפילה, כאילו, אתה יכול לסיים את התפילה. אז הרמה אומר, סיום התפילה, הוא קדיש, תתקבל. בדרך יש לי כל מיני דברים שאני אוסף, מצוין. מתי שיש 6. בקריאת התורה גם? לא, קריאת התורה זה עניין נפרד. בקריאת התורה זאת מצווה נפרדת שדחפו אותה שם, אבל באופן עקרוני היא לא חייבת להיות דווקא שם. ואתה אומר קדיש תתקבל גם אם אין 10. 6. כן, אני אומר גם אם פחות... עכשיו, מה יוצא לנו מכל בגמרא הזו? שיש לנו... קצת מידע מכל. ויצאו 10, לא נשאר 10 לפני קדיש תתקבל. לא יצאו 10, כן. ממשיכים. כי תפילת המידה שלכם בכל היא כמו בחזרה. יש לה את הכוח כמו של חזרה לכל ההיבטים. מה יוצא לנו מתוך הדברים האלה של מרן ומתוך הירושלמי הזה? שלכאורה יש מציאות, אמנם שהיא נוצרה בדיעבד, אבל שאם התחילו, שיכולה להיות בחזרה, שיש רק 6, 5 עונים, חזן, ו5 עונים. ומרן אומר לך, עצור, לא עוצרים. ממשיכים. אפילו שכולם יודעים, אין לו 9 עונים, ובטח לא 9 מכוונים, יש רק 5 בפוטנציאל, 5, ואתה עדיין, זה אומר, את כל החזרה.
אז איך זה יכול להיות? ברבותינו עושים סיפור מזה שאין 9 שעונים. מה קרה? יש לך פה מקרה, בדיעבד אמנם. בסדר, תגיד שגם בתפילה הזאת שעכשיו... התחלנו עם 9 שעונים. התחלנו עם 9 שעונים, בנו את האמן הראשון. בנו את האמן הראשון. אבל זה בדיעבד, אז אתה יכול להגיד, אל תגיע לשם. זאת אומרת, הגעתי לשם, נתקעתי ככה, אז אני מסיים ב6, אבל אני לא אבל לא לכתחילה. אני לא מראש אתפלל בידיעה שהחזרה שלי תהיה עם 5 עונים. בדיוק. זה כאילו למה... גם אני חשבתי ככה בבית הארץ. שלא לומדים אפשר משאי אפשר. אבל, זה הכל עד שראיתי את מרן בבית יוסף בסימן נ"ה. ושם מרן שובר את כל מה שהוא אמר לנו בשם הראש, בדברים מפוארים. עכשיו נעשה את ההפסקה. טוב, נעשה הפסקה, נשארנו את המקורות האלה? נסיים, נעשה... לעשות איזה דרמה. צריך איזה מוזיקה כזאת, איזה. יפה. מרן בסימן נ"ה, שזה לא סימן שקשור לחזרה, מביא את השיטה האשכנזית שראינו בתחילת השיעור. ספר הגות. כתב בהגות ממונות בשם הר"ם, שאם התחיל אחד להתפלל לבדו, ואינו יכול לענות עמהם, ואין כאן 9 שיוכלו לענות, אני מוחק את האלה, האלה הזה הוא כנראה לא נכון, אפילו אחי מצטרף עמהם, דכתיב ונקדשתי בתוך בני ישראל, אבל הכל, בשרד, בבני קדושה נינו, שכינה שריה, ויודע מקטן שמוטל בהריסה, ושמצטרף לרבי יהושע בן לוי, ואפילו למאן דפליג ברבי יהושע בן לוי, זהו משום שלא ידע למי מברכים, ולאו בר בקדושה, וזה דברים רגילים שאנחנו ראינו. אמנם טוב והגון להמתין עד שיגמור תפילתו, כדי שיזכה גם הוא לענות עמהם. ואפילו יש שם 10 בלא הוא, נכון להמתינו כדי שיזכה גם הוא, כדי פשוט, ובלבד שיהיה שהות להתפלל. מכאן למד מורי הרב הגדול מארי בירר, שאם היה אחד ישן, מצטרף עם 9 זה קדיש ולקדושה. דכיוון דאיקה 10 דבני קדושה נינו, שפיר שרה שכינתה עליו. ואחר כך מצאתי שכתב האגור, שזה השיטת באשכנזים, שבסוף הוא אומר אני מגמגם בזה, ותראו איך מרן מסיים, וכדאי הוא מורי ז"ל לסמוך עליו. עכשיו אני חשבתי שמורי ז"ל, הכוונה דמארי בירב, אמר את זה לקדיש ולקדושה, ושם זה לא חזרה, כי זה מה שהוא אמר. אבל מרן כותב בשולחן ערוך, תראו שורה למטה, אם התחיל אחד מ10 להתפלל לבדו, ואינו יכול לענות עמהם, או שהוא ישן, אפילו לא אחרי מצטרף עמהם. אתה מבין שזה לא קשור לבדיה. מה נ"ה זה קדיש? כן, כן, אבל הם התחילו פה להתפלל, תפילת... לא, אחד מ10 הוא מתפלל, כלומר הוא לא עונה. הוא לא עונה? הוא מנוע מלענות. נכון. ומצטרף עמהם, אבל זה בסימן נ"ה, כלומר זה... ואינו יכול לענות עמהם, הוא לא יהיה בחזרה. הוא לא יהיה בחזרה. הוא ישן, הוא ישן. לא, התחילו להתפלל. הוא התחיל להתפלל. מישהו היה לעבודה, הוא כבר מתפלל עמידה. אנחנו בברכו, הוא מתפלל עמידה. לא, זה מדובר על כל ההיבטים. גם החזרה, כי הרי שם בסימן נ"ה, מרן שם מדבר על צירוף ל10. לקדיש, לקדושה ולחזרה גם. מי מצטרף? זה בק"ד בא לסייג שהחזרה היא שונה מהדברים האחרים? לא ידוע. בפשטות, מזה שהוא מצטט את האגור, אתה מבין שלא, כי האגור מדבר בוודאי על חזרה. נכון, ואתה רואה שמרן משווה, ובאגור לא כל כך מרוצה ממה שאמר מארי מולין, שכולם שם מדברים עושים, ועליו מרן כותב, כדאי הוא מורי ז"ל לסמוך עליו, שגם אם לא כולם עונים, זה בסדר גמור. ומרן לא מסייג את זה קדיש ולקדושה. הוא מקבל בעצם את השיטה, מארי ברב בעצם פוסק... תן לי 10. תוריד 1, 2, לא משנה. אז רגע, מי זה מורי הזה? מורי זה מארי בירב. רבי יעקב בירב. איך מרן לוקח גם את הראש, וגם את השיטה של הרב שלו, מחבר אותם ביחד, פוסק את שניהם בשולחן ערוך. איך יכולות להסתדר בשתי פסיקות, שמצד אחד מרן אומר לך, גם אז אם הוא ישן,
תעשה חזרה, אין שום בעיה, הוא מצטרף איתנו, הוא נחשב אחד מתוך 10, ומצד שני, אז הוא אומר לך שאם אין 9 שמכוונים לברכות החזן, בישן ודאי לא מכוון, נכון? אם אין 9 שמכוונים, קרוב להיות ברכותיו לבטלה. אז אם קרוב להיות ברכותיו לבטלה, אז אל תצרף את הישן. איך אתה מכניס את עצמך למצב כזה בעייתי? שאלה. יכול להיות שזה רק איום. קודם כל, אתם כבר מבינים שהשיטות שהביאו כאן ברבותינו, גם של רבי יוסף וגם של רבי שלום, הן לא כל כך עולות בקנה אחד עם סימן נוני. אף אחד מהם לא הביא את סימן נוני. כולם נדבקו למה שמרן כתב בקוף כ"ד את הראש, אף אחד מהם לא הביא את סימן נ"ה. לא דן בזה. ותדעו לכם, שבגלל מה שמרן הביא בסימן נ"ה, יש בשו"ת אור לציון, הרב בן ציון אבא שאול, שאלו אותו, אם אין בוודאות 9 שיענו לחזן. עושים חזרה? וזה אומר כן. הוא אומר חוסר והענייה, זה לא עילה לביטול חזרה. אגב, הרב עובדיה חולק עליו בלי אביה אומר. בסדר. הרב עובדיה חולק עליו אומר, ואומר שצריך לעשות בלי חזרה אם אין 9 מכוונים. נכון, אבל זה לא מסתדר. לא מסתדר עם מרן. אז יש 2 תירוצים, שאני הבאתי לכם, כל אחד מקבל מה שהוא ירצה. כאילו מרן סותר את עצמו. סותר את עצמו מאוד. אם אתה מצרף ישן, איך הוא יענה? איך הוא יכוון? ואז בזמן נוני, כאילו, יוצא שהוא לא באמת צריך. יכול שמרן מנסה לגרום לנו לכוון. מה? לאיים עלינו, להגיד לנו, תשמעו, אם אתם לא תענו, אתם מסבכים את החזן. אבל הוא אף פעם לא יגיד לך שזה ברכה לבטלה, או שהוא לא יברך בכלל. או שאל תבטל חזרה, בגלל זה. הוא לא יגיד לך את זה, אתה מבין? זה מה שרציתי לומר. מרן לכאורה, לא יגיד לך, אל תבטל חזרה בגלל כמות העונים. לכאורה. ולכן אמרתי לכם שהראש והרמב"ם לא בהכרח דומים. זה שמעתי לכם בהתחלה, הראש אומר, כמה יענו לי? הרמב"ם אומר, בוא נראה איך נראית התפילה. לא משנה כמה עונים. אם כולם בשקט, לא עונים. יכול להיות שהרמב"ם מגיד לך מצוין, איזו תפילה נהדרת. נראים רציניים. אז תעסיק. שימו לב, זה לא בהכרח, זה שהם לא עונים באמן, יש להם בעיה, אז מעניין את אמן, כי בכל ברכה צריך לענות. אבל לא בהכרח שזה פוגע לי בחזרה. החזרה מצוינת. זה מה שבאתי לומר, שהראש והרמב"ם לא בהכרח דומים, למרות שהם נראים זהים, אבל כשמסתכלים בהם, הרמב"ם מעולם לא דיבר על מספר העונים. אוקיי, אבל כשמדברים על מכוונים, האם זה כולל עניית אמן? כי אם אתה אומר שעניית אמן היא לא עילה לבטל את החזרה, אז אין שום סיבה לא לעשות חזרה היום. לא, יש סיבה, יש הרבה סיבות, אבל אני אומר, חוסר עניית אמן, לא בהכרח, אז היא הסיבה שבגללה אני אגיד, לבטל את החזרה. אני יכול לבטל בגלל סיבות אחרות. אנשים בחזרה מדברים, הורסים את התפילה, חושבים כמו שהרמב"ם אומר, חושבים שהחזרה, אז היא מיותרת. אז אני אראה להם שלא, אני עושה להם תפילה אחת. אז מה אומר רבי ציון אבא שאול על זה? מה? שאמרת עכשיו? אני לא יודע. הוא אמר, רק אם יש חשש שבתפילה תיגרר לאחרי השקיעה, אז לא עושים חזרה. אבל בגלל שלא יענו לך, מה זה קשור? הנה, הוא אומר לך, תראה, מרן כותב לך, אני מצרף ישן. מראש אני אומר, אני מוריד אחד. בדרישה כותב לנו, מה, 2 ישנים? אני לא יודע אם הוא לא נכנס לזה. הוא לא נכנס לזה, אבל אם אני הייתי מדמה את זה למשהו, הייתי מדמה את זה לירושלמי הזה אולי. שכל עוד שיש לי רוב של מניין ביתי, לכאורה אני אהיה מסודר. האם הוא ילך עם זה עד הסוף? אני לא יודע, הוא דיבר על אחד. רגע, מה ההשלכה של זה כשחזן רוצה להתחיל חזרה?
כן. ועכשיו צריך, נכון, בוא נראה, נכון. מחכים להסעה. נכון, זו גם ממש דווקא לעניין הזה. מקור מספר 16, בדרישה. הדרישה, אני מאוד אוהב אותו, כי הוא, אמנם הוא אחרון, אבל הוא אחרון קדמון. ובגלל שהוא בדרישה, הוא תלמיד של מהרש"ל, וגם למד קצת אצל הרמה. אז יש לו שכל מאוד, אתה רוצה להגיד, כמו של ראשונים. אז הוא כותב קצר, הוא כותב לעניין, לא סתם הוא הפרשן הכי טוב שיש לנו בחושן משפט, זה אסמה. הדרישה זה אסמה. החושן משפט הוא הפרשן הכי טוב שיש לנו בחושן משפט. אז הוא אומר, בכתב לנו בבית יוסף, קרוב, כלומר קרוב להיות בכתב בטלה, אבל לא ממש. למה קרוב לא ממש? כי כבר כתב לאל רש סימן בסימן עוני, כי מתחיל בעשרה, ואפילו בצום מקצתן, השליח ציבור גומר, וגם נתבהר בבית יוסף, אפילו קצת ישנים, אתה רואה, זה כבר ברבים. או מספרים שמועות, אפילו אחי השליח ציבור מתפלל וגומר תפילתו, אז הדרישה אומר, תקשיב, מרן כתב לך קרוב, כדי להגיד לך זה טוב, כלומר, תדע לך, צריך לשאוף לזה, אבל זה לא מעכב בשום צד ואופן, זה לא מעכב אותנו. אני יכול לעשות חזרה עם 6 איתי, 5 איתי, כלומר, אני בחזן, ועוד 5 איתי, ואני יכול. קרוב מה? של ברכות לבטלה? מרן כתב שאם אין 9 שהם מכוונים, קרוב להיות ברכותיו של החזן לבטלה. אז אומר הדרישה, מה זה קרוב? מה זה קרוב? קרוב, רחוק, מה זה קרוב? מה זה הלשון? אז הוא אומר לך, קרוב, זה להגיד לך, זה לא ממש ברכות לבטלה, לכן זה רק טוב. טוב תעשה אם תדאג שיהיו 9. אבל האם זה מחייב? מחייב? אולי זה מה שמחלק לכתחילה בדיעבד. לא, זה לא לכתחילה בדיעבד. אני יכול לכתחילה אחד ישן. אבל זה דבר טוב לשאוף לזה. תדע לך, זה דבר טוב. טוב לזה. בברכי יוסף אומר, ויש מי שתירץ דעתם קרוב לבטלה כאמר ואינו ממש לבטלה, ודברים חלושים הם, כותב בברכי יוסף. הוא כותב את זה על הפרישה? כן. על הדרישה? כן, הוא אומר, תקשיב, מה זה? הוא אומר, דכיוון דקרוב לבטלה, הוא, לא היה לו להכשיר כאן בפשיטות, אומר בברכי יוסף, על ספק ברכות לבטלה, אנחנו עושים סיבובים באוויר, זה מבטלים דברים, ופתאום הוא אומר לך, תעשה חופשי, לא היה לו להתיר ככה בפשיטות. אז הוא מביא כל מיני תירוצים, בסוף הוא אומר, ואולי מרן לדינה, עשה עיקר מסברת רבו מערי בירב, דישן מצטרף, ומשום חומרה, לא נמנע מלהעלות על שולחנות תשובת הראש, והוא דוחק, הוא אומר, מכל מקום יש להחמיר ולהראש, שיהיה לפחות מתנמנם, לפחות שיהיה איתנו, נאמן ככה מנומנם, אבל בברכי יוסף אומר, מה שהוא אומר, זה יותר דומה למה שאמרת, שאולי זה לכתחילה בדיעבד כזה, אבל הוא אומר, תקשיב, הוא הלך עם הסברה של הרב שלו, הביא את הראש לחומרה, כדי להגיד לך שצריך להחמיר ככה, למרות שעיקר הדין זה ככה, אבל צריך להחמיר ככה, והוא אומר, והוא דוחק, כי זה לא נראה בלשון. זה לא נראה בלשון, מה, הוא לוקח סעיף פה, סעיף פה, הוא אומר, זה לא נראה בלשון, ואז בברכי יוסף אומר, תקשיב, אני הייתי מעורר את הישן הזה, לא מתחיל עם... זה גם בעיה להעיר אותו שהוא רדום. כן, נכון. אבל מה ההבדל אז בין... הפרישה אומר לך, תתחיל, יש לך, תתחיל. אין בעיה. אין שום בעיה, זה עיקר הדין, זה הדין, יש קרוב להיות בכתב בטלה, זה חומרה, זו שאיפה, זה משהו טוב, לא חייב, אתה רוצה, תעשי, אתה לא רוצה, אתה לא חייב. בברכי יוסף אומר שמרן הביא את הראש כדי להגיד לך, צריך להחמיר כמו הראש. חתחילה. כן, צריך ככה להחמיר, למרות שבעיקר הדין כמו ברב שלי, שאומר שאפשר גם את הישן לצרף, וזה. הסיפור פה לא גמור. זה לא ברור בכלל, אין תירוץ טוב לזה. אין תירוץ טוב לזה, כי מרן לא גילה דעתו, אבל שימו לב, רבותינו לא הביאו את כל הדיון הזה, בכל התשובות שלהם על החזרות, אף אחד לא הביא את זה. נדבקו, לא התייחסו לסימן נ"ה.
אגב, יש תשובה שהיא, אני לא יודע אם היא, כאילו, קיבלתי אותה מזמית, אני לא יודע אם היא, רבי רפאל הצרפתי, שהוא חולק על רבי יוסף, והוא אומר לו, הוא טוען שאין דבר כזה ברכה לבטלה בכלל בחזרת השעה. זאת אומרת שמהותית, בגלל שזה ברכות של, בגלל שתפילה רחמנים, הוא לא זוכר שם איזה מהלך, שהוא טוען שאין דבר כזה בכלל ברכה לבטלה בחזרה, ולכן הוא אומר, החזרות שכן עושים, זאת אומרת, בגבול רבי יוסף שאומרות שגם את מה שכן עושים, צריך להפסיק לעשות, אז הוא אומר, באיפה שכן עושים, אל תיגע. כן, רבי רפאל הצרפתי, השו"ת שלו לא הגיע אלינו. כן, לא, יש תשובה, יש כמה תשובות, יש תשובה... לא, יש לו שו"ת, כלומר, הוא מצטט מתוך שו"ת, הוא כותב, יש לו שו"ת שנקרא מנחת פיתים. אבל השו"ת הזה מעולם לא יצא לאור. מעולם לא יצא לאור, אבל הוא אוהב קבלה. אבל לא, זה מעניין, הוא לא אומר לעשות חזרה תמיד, הוא אומר, מה שכבר עושים, אל תיגע. ויש לו גם מנהגים מוזרים, הוא אומר שעושים בימים של ספר תורה, יש לו איזה משהו מוזר. כן. הרב, יש בלשון של השולחן ערוך, שהוא פונה דווקא ליחיד, זאת אומרת, הוא אומר, כל אדם יעשה עצמו כאילו אין תשעה זולתו, ויכוון לברכת החזן. כן. זאת אומרת, הוא לא מכוון אותך לחזן, או למי שמנהל את התפילה, או משהו כזה, שידאג שיהיו 9 עונים. כן, כי זה... אלא כל אחד שיסתכל על עצמו ויגיד, תחשוב שאתה התשיעי עכשיו שעונה. זאת אומרת, זה נראה כמו הדרכה, איום... ליחיד. ליחיד. כן, כי באמת הסימן הזה הוא כביכול, הוא סימן שמדבר על איך התנהגו בציבור בחזרה. כלומר, זה כל הסימן. אבל אתה צודק, כי בהשלכה מכאן לגבי חזרה או לגדרי חזרה, היא לא מחויבת המציאות בכלל. עכשיו אני אגיד לכם מה, בכלל השיטה שלי בכלל לגבי כל הסוגיה הזו, אני חושב שהיום בימינו, בגדרים של החזרה השתנו. כלומר, אם מרן כתב בשולחן ערוך, שגם אם כולם, גם אם יש קהל שכולם בקיאים, עדיין שליח ציבור ירד ויעשה חזרה. זה מתשובת הרמב"ם. למה זה מגיע? למה הוא אמר את זה? כי זה שיש קהל שכולם בקיאים, זה לא אומר שמחר לא יכול להגיע אורח שלא בקיא. אבל, ואז לכן התקנה עדיין במקומה עומדת, ועדיין צריך לעשות חזרה. אבל אצלנו היום שכולם בקיאים, וגם מי שלא כל כך בקיא, יש סידור, הוא פותח סידור, יודע לקרוא, כולם יודעים לקרוא, והתקנה עצמה כבר לא קיימת. ולכן אני חושב שבסוגיה הזו, בהחלטה היא של הרב המקומי, או של מי שאחראי, האם לבטל את החזרה באותו רגע, כן או לא. למה לא להצמד למנהג? למה לא להצמד למנהגים? כלומר, יש לפחות לנו, שיש לנו מנהג, יש מנהגים, לפחות על חלק מהתפילות יש מנהגים ברורים, כנראה על כולם. כן, אז לא, אני מדבר על כל התפילות. על כל התפילות. ההחלטה שלו, והוא לא צריך סיבה מיוחדת כדי לבטל. כלומר, אני חושב שזה בחידוש בימינו. אם פעם, היה צריך סיבות מיוחדות כדי להראות אם צריך לבטל או לא, ולמצוא את הבלגן אצל הרמב"ם כדי לבטל, אז היום לא. היום, אם החזן רואה שבחזרה תגרום, או שגורמת, או שמפריעה, או שהתפילה ארוכה מזה, סתם אני אומר, אפילו משהו, הוא יכול לבטל. ולא צריך לזה איזה משהו מיוחד. אני אומר, לכן בימינו, בדיון הזה הוא הרבה יותר חלש באשר פעם. אבל אני חושב גם שבסוגיה הזו של 9 עונים, אני חושב שבנקודה הזו, לצערי אני אומר, אני חושב שרבותינו נצמדו מאוד למה שמרן כותב בסימן קכ"ד, ופספסו, אני חושב, חלק גדול מתוך הסוגיה. לצערי הרב, אני אומר את זה. שאלה אם לא ידענו בכוונה. הם לא ראו את זה? אני הייתי מצפה שאם מישהו כותב תשובה ארוכה אבל לחזרה, וכל אחד מהחכמים שהבאתי פה כתב תשובה ארוכה לחזרה, שיתייחס לסימן נ"ה.
אף אחד לא. מרן כותב בבית יוסף, מביא לך את העגור שאצלו בתפילה עושים שם מסיבה, והעגור אומר, אני לא כל כך מרוצה מזה, ועל זה, בזה מרן כותב, כדאי הוא מורי לסמוך עליו, נגד העגור. יותר מזה, ומרן פוסק לכאורה את הפסיקה של הרב שלו בשולחן ערוך. לכן בעיניי אני חושב שכמה עונים יש, זה לא מדד לצאת חזרה. זה לא מדד. אבל דברים אחרים, זה כן יהיה מדד. אם החזרה הופכת להיות שכונה, זה מדד. גם אז אם כולם עונים. אם בחזרה כולם משווים ללמוד, ואף אחד לא מתייחס למה שהחזן אומר, זה גם. כי זה נכלל, זה כבר הופך להיות טעמים, שאצלנו היום, בימינו שהתקנה כבר לא קיימת כל כך, אנחנו יכולים להשתמש בהם כדי לבטל. אבל להגיד באופן מוחלט, אם אין לי 9 עונים, אני לא עושה חזרה, קשה מאוד, יהיה לו בעיה רצינית עם מה שמרן כותב, כי זה לא נכון. בדעת מרן זה לא נכון. יכול להיות שהמנהג שלנו אולי הוא לא קשור ישירות למרן, כלומר, יכול להיות לא, אבל זה לא קשור למנהג. זה דעות של חכמים שלמדו את זה מתוך מרן, זה לא קשור למנהג. נכון, אבל החכמים האלה חיו בעולם שבו כבר עובדתית. אני בכלל לא בטוח. אני בכלל לא בטוח. מתיעודים אתה רואה זאת אומרת, בוא נגיד, מוסף זה ודאי, מוסף זה ברור. מה? מוסף זה ודאי שלא עשו בדור כן, אבל זה לא קשור לכמה עונים. לא, נכון, על זה אני מדבר. אתה אומר, לא היה מנהג לתלות את זה נכון. זה שהחכמים הקדמונים היו קלים מאוד על ההדק בביטול החזרות, אני מסכים איתך מאוד. אתה יכול לראות שהיו מבטלים חזרות, זה יותר מקלים על ההדק. לא היה להם בעיה עם זה. זה לא הסטטוס קוו שיש חזרה וקלים על ההדק לבטל אותה. זה שהסטטוס קוו כבר שאין חזרה. כן, אבל זה התחיל מי היה חזרה ואז ביטלו. אתה מבין? ביטלו באופן שהוא מוחלט, זאת אומרת לא ביטלו עם כוכביות. נכון. לא פתוח לדיון, לא משנה כמה אנשים יהיה. מסכים איתך, אני מסכים איתך. בכל אופן, לעניין שלנו, יש פה 2 נפקמינות. אחד, האם עושים חזרה, כשאני יודע שאין לי 9 עונים. תלוי החלטתו של החזן. ממש. גם אז אם אין לי 9 עונים, זה לא קשור. 2, האם אני מתחיל חזרה, כשעדיין אין לי 9 עונים פוטנציאלית. יש עדיין כמה שמתפללים. 6 מספיק. לכאורה, אם יש לי 6, זה יהיה מספיק. אבל זה, ופה כן יש מנהג, פה אני תמיד מחכים זה לא המנהג, מאיר, זה הוראות של חכמים בדור האחרון. ואתה רואה את זה מתוך התשובות. אף אחד לא כותב לך שזה המנהג. כולם לומדים את זה מדיוקים בתוך מרן מסימן קכ"ד. אם תוכל להסביר איך מרן בסימן קכ"ד מסתדר עם מה שכותב בסימן נ"ה, שאם אחד ישן אני יכול לעשות חזרה, בשמחה רבה, אבל מרן כותב לך, ואתה רואה בבית יוסף, נחרץ מאוד. מה שבבית יוסף בסימן קכ"ד הוא לא מביא כלום, וגם את הראש שם הוא לא מביא, הוא רק, זה כתוב בטור, ופשוט הוא מעתיק אותו מתוך הטור. קשה מאוד. לכן בעיניי עכשיו, אתם רואים, אמרתי לכם שפעם אני באמת חשבתי ככה. ככה הייתי מורה שצריך לחכות ב9, אבל קשה מאוד. קשה מאוד לומר שכך צריך לעשות. מה העניין לחכות לאנשים? מה העניין לתת שאנשים מסביב? אתה במניין מצומצם. ויש אחד שתוקע את כולם כי הוא מתפלל חצי שעה חזרה. אתה מבין? עכשיו אני הפעם הייתי מחכה לו. וכולם כבר ברגליים שלהם כואבות. אתה מבין? אני לא מחכה לו היום. לא מחכה לו.
או שנגיד ממהרים, הפתרון הוא פשוט לעשות את המנהג המקורי, זה באמת הפתרון בסוף. הרב, צריך שיהיה 10 בקדושה, או 10 שאני מתחיל את החזרה. על מה אתה מדבר? בכלל. למשל, אתה אמרת שאם יש 6, זה יכול להיות שזה אחד השיטות. כן. אני מה שעושה בבית כנסת, כי בדיוק הסיבה הזאת שיש אנשים שבאים המון זמן, מה אני עושה? אני מחכה 7-8, אני אומר לחזן, תתחיל, ולפני שהוא מגיע לקדושה יש כבר 10. לא, זה לא קשור. גם לקדושה אתה יכול להגיד ככה. גם אני חושב להגיע מרן דיבר על כל הדברים שצריכים 10. כלומר, גם ספר תורה אתה יכול להציע שאחד ישן, כאילו לפחות, שישן. הוא מצטרף איתך. הוא אפילו לא יודע שספר תורה, אתה מבין? הוא מצטרף. אז מה המסקנה? אמרנו את המסקנה. שזה תלוי בחזן, תלוי בחזן המקומי. לא צריך 9 עונים, לא סופרים. לא סופרים. זה שורה תחתונה, אבל... זה מצוין שהרב יכול לא לתת את המושג שזה קבוע, אלא לפי המצב. אם רבנים היום באמת הולכים לפי השיטה הזאת, זה ימנע הרבה בעיות. כן. המון בעיות. למשל, אם טוב, אז אני לא אכנס לזה, אבל כן. נכון. זאת אומרת. הבנו. מה המנהג בתכלס? מה? לא יודע מה המנהג. לא, מנהג מרוקו בחזרות. בחזרות כמו שמאיר אמר. מנחה של יום חול לא עושים חזרה, מוסף לא עשו חזרה, ובתקופות מאוחרות יותר גם בשחרית של יום חול גם לא עשו חזרה. ככה זה. ובשבת רק בשחרית? בשבת בשחרית ובמנחה של שבת גם לא עושים חזרה. הרב, לא וימים נוראים כל הספר. לשוט בטלפון, שלא היו עושים חזרה בכלל רק במוסף של ראש השנה? לא, זה אולי אמרתי בברכת כהנים אולי. אולי אמרתי בברכת כהנים שהיו עושים בחגים. לא, מוספים היו עושים חזרות של מוסף בראש השנה, כיפור, ושמיני עצרת ופסח בגלל התיקון הגשם. זהו, כן. זה אני זוכר. כן, אבל זה מה ששאלת? כן, זה שאלת. אבל הם עושים את תיקון הגשם בתוך העמידה. אבל גם אחרי שזה תיקון הגשם החוצה, עדיין נגיד השנה התפללתי באיזה מקום שמעתפילה נמשכה, היה קידוש גדול באמצע וזה, הגיע המוסף והחזן שם הוא ממוגדור, הוא אמר מוגדור אין חזרה במוסף, אבל שמיני עצרת יש, לא מעניין אותי שזה שמחת תורה. כאילו בשמיני עצרת כן עושים בפסח. בכל מקרה, למדנו היום שיעור חשוב. חוץ מאשר בהלכות, יש שיעור חשוב שאני למדתי אותו בהרבה שנים לקחתי ללמוד אותו. יש תמיד נטיית לב, תמיד להצדיק את רבותינו. לא משנה מה, ככה זה. נכון? תמיד אתה אומר, רבי שלום אמר, אני מנסה להצדיק אותו. אני אהיה ביתך כל כך. כן, אתה מנסה תמיד, מנסה, להצדיק אותו, או נגיד יש לך מנהג מבית, אתה תמיד מנסה להצדיק את המנהג, לא משנה מה. אבל אדם צריך לדעת, שלפעמים יש גם באגים. בכל תוכנה יש באגים. אין דבר שהוא מושלם בעולם. רק אצל משה רבנו בתורה שלו שלמה. צריך לדעת את זה. ולכן, אם אדם רואה באג רציני כל כך, הוא מנסה לתרץ ואין תירוץ. הוא צריך לקבל את העובדה שהיה כאן משהו, היה כאן פשלה, מה לעשות? ואנחנו, מתוקף העובדה שאנחנו תלמידיהם, לסנגר עליהם גם כשאנחנו רואים שזה לא נכון, זאת טעות מאוד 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 גדולה, זה לא הופך אותם להיות חכמים יותר. בסדר? אם היו פה לפנינו והיינו שואלים אותם, אבל זה לא כאן לפנינו, אנחנו עשינו מה שיכולנו, צריך לדעת שאנחנו, יש מחויבויות אחרות, ואם סותרים את מרן בצורה כזו, או המסקנה שלהם לא מסתדרת עם מרן, ואין לנו יכולת לתרץ את זה באופן כזה או אחר, אנחנו צריכים לקבל את העובדה, וזה שיעור מאוד חשוב. אפילו שמרן גם סותר. מרן כמו ששי אמר, לכאורה בסימן, בקוף ד' הוא לא דיבר על מתי עושים חזרה ומתי לא. בסימן נ"ה, שם הוא דיבר מתי מצרפים, מתי לא מצרפים, מתי יוצרים. בקוף ד' הוא דיבר לגבי באיש עצמו, אתה חושב שאתה עשירי,
תחשוב שהברכות של החזן יכולות להיות לבטלה. אבל זה לא אומר שאתה צריך לדעת, אתה לא מעורב בתפילה, אתה לא מחליט כלום, אתה רק עם עצמך. אז אני אומר, זה שיעור מאוד חשוב, לוקח שנים, לי לקח שנים להשלים איתו, שיכול להיות, אתה יודע, יכול להיות גם בתוך השיטות שלנו, יכול להיות משהו שהוא לא נכון, או שהוא לא מדויק, ועלינו מוטלת המלאכה, לשפר אותו, לשפץ אותו, להתאים אותו, והטבע האנושי תמיד גורם לנו לסנגר, על אבותינו ורבותינו, אבל אני אומר, אדם שהגיע להבנה שכלית גבוהה, הוא מקבל את זה שיכול להיות מנהגים לא טובים, שיכול להיות פשלות, וזה בסדר גמור, זה חלק מתוך השיטה. זאת אומרת שיכול להיות שאם היו לומדים אם היו מביאים את הסימן נ' ה', הייתי שואל אותם את זה, כן? הם לא היו פוסקים אני בטוח. שפרות ב-12-11 אתה... אני בטוח שהם היו... אני לא יודע מה הם אומרים למעשה, אבל אני בטוח שבתשובה שלהם הייתה שונה. דרך אגב, אני בטוח שנגיד למשל, רבי יוסף, היה אומר בכל מקרה לבטל את כל החזרות, כי אתה בדיוק, את העניין שלו זה לא קשור, הוא רצה לבטל והכל, אבל לרבי שלום, אני חושב שאם הוא היה רואה את זה, הוא אומר, תקשיב, נכון? זה באמת... שאלה מה זה היה רואה? זה לא שהם לא ראו. בפועל משנה את המנהג במניין. למשל, אצלו בבית, היה לו מניין הרי בבית כל השנים. והמניין שלו מניין ממוצע לחלוטין. שמי? שמי אתה אומר? רבי שלום. כן. מניין ממוצע לחלוטין. התפללתי שם אומנם. כן. באחרונות, אבל גם עם אנשים שהתפללו שם בחיים כאלה. מניין ממוצע, אנשים בסדר, חצי מקשיב, בסדר, כאילו, מצא זה. והוא לא עשה מוסף בחזרה אף פעם. כן. כלומר, והוא גם כותב, מעולם לא עשינו חזרה מוסף. בבית כנסת שלו, שהוא מספר עליו שיש בו 70 דיינים. כן, כן, נכון. שזה לא היה... זאת אומרת, אני לא חושב שעל הדיוק הזה במרן יקום ליפול דבר. כלומר, הדיוק פה מוכיח שכנראה שבאמת דעת מרן היא שזה לא כזה קריטי, הספירת הנשים הזאת. נכון. אבל אני לא בטוח שזה המניע היחיד. זה לא היה משפיע על המנהג שלנו. וגם לאור העובדה שהמנהג כבר קיים, אני לא חושב שמישהו משנה אותו בגלל הדיוק הזה במרן. לא בטוח. אני בכלל לא בטוח, כי אתה רואה כל התשובות של רבי שלום בסוגיה הזו, כשהוא מורה למעשה, לא בתפילת מוסף, בסדר? בתפילת אחרות. הוא מדבר על מספרים, הוא מדבר על כמות עונים. אני חושב שהוא היה משנה את זה. אני חושב שהוא היה אומר, אוקיי, באמת זה לא כזה קריטי, ולכן אנחנו נבטל רק כמו שהרמב"ם כותב. אם החזרה נראית כמו שוק. בלי קשר למספר העונים. אבל זה מה שקורה ברוב המקומות. אין בעיה, ולכן, זה מה שאמרתי. זה תלוי, לא, אבל פה אתה רואה, אתה סופר. אתה מחכה שיהיה לך 9. וזה מה שאמרתי. חזרה, לצורך העניין, משחררת שבת. אבל אני מדבר עכשיו על אם לעשות חזרה או לא לעשות חזרה בכלל. כן. זה יהיה תלוי בהוראת המורה המקומי, שהוא יחליט לפי מה שהוא מזהה בקהל שלו, נכון? מילה המנהג. זה מה שאני לא אבוא ואגיד, כאילו, לפחות לגבי דידן, לא אומר עכשיו מניין מעורבב או מניין מרוקאי עכשיו, מותר. כאילו, תפילות כאילו לפי המנהג, מה שנהגו לעשות עושים, מה שלא נהגו לעשות לא עושים, ולא בגלל שנהיה הרגל היום שחייבים לעשות, ואם לא עושים אוי ואבוי, אז אתה תעשה גם כאילו מנחה של חול, שברור שהמנהג היה לא לעשות. אז למה צריך כאילו להגיד, מסור לחזן, הוא יחשוב, הוא יעשה? לא אמרתי, לא, במקום שיש לך מנהג, תעשה כמו שיש מנהג, אבל תפילות, שבהם יש חזרה. זה נתון ביד החזן, להחליט, האם המניין שלו, כן או לא, אבל זה לא יהיה קשור לאם יש 9 עונים או לא. זה הכל. השאלה היא, בגלל הסעיף הזה בשולחן ערוך, אתה תתחיל לעשות חזרה במקומות שלא נהגו לעשות חזרה. לא. במנחה... לא קשור, זה לא קשור לזה. מקומות שלא נהגו לעשות חזרה, זה לא בגלל מספר העונים. זה בגלל איך שנראית התפילה. כמו שרבי שלום מסביר. התפילה נראית בתפילת מוסף, במקום שיש חזרה, זה נראה כמו מקום שאנשים כבר בחצי רגל בתוך החמין. נכון? ככה זה נראה. נכון? ככה זה נראה. ואי אפשר להכחיש את זה. ככה זה. כולם בעסק. אז זה בגלל האווירה. זה כמו זה לא ברמב"ם ממש, אבל זה רוח הרמב"ם, כמו ש... אם
לכן המשמעות מבחינתי לפחות, במקומות שאנחנו כן נוהגים לעשות חזרה, נכון. אז שמה... נכון, או במניין מעורבב, שאתה עכשיו החזן. עכשיו אתה אומר, יש לי מישהו שעכשיו, אז הוא מתעכב מלא זמן. אני יכול להתחיל, אני לא יכול להתחיל, ואני נגד מרן. זה בדיוק העניין. להבין את הגדר שמרן כתב, תתאים אותו למנהג שלפניך. זה בדיוק העניין. ולא לקבוע כאילו, בכל מקרה עושים חזרה, ב10. כן, נכון. אם הגעת למקום ואומרים לך, תעלה חזן, אתה לא יודע מה הולך. שאלת גבאי. אז באופן עקרוני, תעשה חזרה, כי סתם ככה עושים. אלא אם כן, זה מניין בחוץ, אלא אם כן זה, אתה יודע, אלא אם כן זה מניין בחוץ, או שאתה רואה, אתה מסתכל ואתה רואה שאין לך עם מי לדבר, או כל מיני דברים כאלה, תחליט. אבל שוב, אני אומר, החזן לפני שהוא עולה, והוא לא עושה חזרה, צריך להודיע להם. אני לא עושה חזרה, חבר'ה, לא עושים חזרה, אנחנו גם בחוץ. להם עושים לך בלגן, לראות ואז לחשוב. זה רק אתה יורה. יש לך שכפ"ץ, לא כולם יש להם שכפ"ץ. זה, אבל צריך להגיד מראש, ואם לך תביאים, ואז אומרים לך, תעשה חזרה, תגיד להם, בסדר, בזה אני לא עולה. מישהו אחר יעלה, אין לי בעיה. אבל ככה זה. אבל שוב, מה שלמדנו היום זה להבין, להפריך כביכול את הרעיון הזה של 9 עונים כתנאי מחייב לעשיית חזרה. זה מה שלמדנו היום. שזה לא תנאי. יש תנאים אחרים, אבל זה לא תנאי. ומרן לא יסכים לזה. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.